אנחנו מתחילים בעצם מחוץ לעיר אשקלון. אנחנו נמצאים מחוץ לחומות של העיר, שמסתרעות על פני שטח מאוד מאוד גדול. אנחנו נלך בערך לאורך חצי מהתחום של אשקלון הקדומה. לא נגיע לצד הדרומי שלה, לא נגיע לחומות הדרומיות, אלא אם נראה שאתם הולכים בקצב מסחרר, ואז אולי נגיע עד הסוף. אבל בעיקרון, אשקלון הייתה עיר מוקפת חומה מהאלף השני לפני הספירה. זאת אומרת, אנחנו יודעים שאת ערי החוף של ארץ ישראל מתחילים להקים במה שנקרא תקופת הברונזה התיכונה, בערך 2000 לפני הספירה. עד אז, זה מעניין, היו יישובים, גם בתקופה הנאוליתית, גם בתקופה החלקוליתית, אבל ערים ממש מבוצרות לאורך מישור החוף, ערי נמל מתחילות רק באלף השני. כל השורה של ערי הנמל שאתם מכירים, מעזה, אשקלון, אשדוד וכולי, עד אכזיב, כולן מוקמות מתישהו באלף השני לפני הספירה. יש לנו גם עדויות היסטוריות על הדבר הזה, שהמצרים בערך ב-1900 לפני הספירה, מפתחים סדרה של כללות שבהם הם מקללים כל דבר שזז פחות או יותר, את כל מי שהם חושבים כאויבים פוטנציאליים, והמצרים היו מאמינים גדולים בכוח המאגי של המילה הכתובה. אנחנו על מגיה נדבר לא מעט היום, אז בין השאר על הדבר הזה. ובערך ב-1900 לפני הספירה מוצאים במצרים סדרה של מין בובות חומר קטנות כאלה, שעליהם יש טקסט כתוב, והטקסט הזה מקלל. הטקסט הזה מבטיח את כל הרעות החולות שרק יכולות ליפול על ראשו של בן אדם, נגד האויבים של מצרים, נגד הלובים, לוב, גם אז הייתה אויבת, נגד הנובים, שזה סודן, נגד חיות רעות, ובין השאר נגד קבוצה גדולה מאוד של ערים בכנען. בין שאר הערים שנזכרות בכללות האלה, נזכרת גם אשקלון. מה שאומר קודם כל שזאת העדות ההיסטורית הראשונה לקיומה של עיר במקום הזה. בראשית האלף השני, סביב 1900 לפני הספירה. זה אומר גם עוד דבר, שאם מצרים היא מעצמה אדירה באותה תקופה, שאם המצרים מוצאים לנחוץ לקלל אותך, הסימן שאתה שווה משהו, שאתה מהווה איזשהו איום פוטנציאלי. זאת אומרת, גם להיות שווה כללה זה בסדר, אז אשקלון בערך ב-1900 לפני הספירה שווה כללה מצרית. על המפה. והיא נמצאת על המפה לגמרי, וזה חשוב. הטקסטים האלה ידועים בכינוי כתבי המאירות, כתבי הכללות. זה של אלמרנה או שזה לפני? לא, זה 500 שנה לפני, יותר זה 600 שנה לפני אלמרנה, זה נקרא כתבי המאירות. היא נזכרת גם באלמרנה, אבל זה יותר מאוחר. בכל אופן, זוהי התקופה שבה מופיעה לראשונה העיר המבוצרת הזאת, עיר הנמל המבוצרת. אגב, עד היום אנחנו לא יודעים בדיוק איפה היה הנמל של אשקלון. זאת שאלה מעניינת, אנחנו יודעים למשל איפה היה המעגן בתקופה הצלבנית. אבל איפה היה הנמל ממש? כל הנמלים של ארץ ישראל, כמו שאתם יודעים, אין לנו מפרצים, היו בשפחי נחלים או בשפחי נהרות. כאן אין בדיוק איזשהו נהר, אבל אם תשימו לב, במקום שבו אנחנו נמצאים טיפה מתחתנו, יש איזשהו ודיון קטן, שיכול להיות שהיה ודי הרבה יותר עמוק אז, ויכול להיות שהנמל היה כאן, אנחנו לא יודעים, יכול להיות שהיה מצפון לעיר, מדרום לעיר, אנחנו לא יודעים. לא נמצאו שרידים של הנמל העתיק. בכל אופן היה כאן נמל, זה אנחנו יודעים. וכבר אז מבצרים את העיר, כשהדבר המעניין הוא שכל מי שביצר את העיר הזאת אחרי 1900, לפני הספירה, השתמש באותה תשתית של ביצורים. כי מה שאתם רואים כאן זה כמובן לא משהו שעומד מ-1900 לפני הספירה, אתם מכירים בוודאי את סוג הביצורים הזה, זה נראה ככה משהו מוכר, יש לנו משהו דומה למשל בקיסריה. אלה ביצורים מהתקופה המוסלמית והצלבנית, אנחנו לא ניכנס למי, גם המוסלמים מבצרים וגם הצלבנים מבצרים עליהם, אבל התשתית, זאת אומרת, ההתרוממות הזאת, שזוהי בעצם גבעה מלאכותית, שתכף תראו בהמשך, משמשת תשתית ב-1100, ב-1200, ב-1300, במאה ה-12, 13 לספירה, הצלבנים והמוסלמים מבצרים את אשקלון על הבסיס
של חומות שהיו שם 3,000 שנה קודם לכן. בבקשה? הנה כן, בטקסט המצרי, בכתבי המאורות, היא נקראת אישקלונה. וכך היא מופיעה בלא מעט טקסטים, כולל לכל אורך התקופות. המעניין הוא שהיא לא כל כך שמרה את שמה, כי כשאנחנו הגענו אלינה, אז הנה, אני מבינה שיש לנו אנשי אשקלון, זה הייתה ידוע בשם מג'דל, והתל היה ידוע בשם ג'ורה. והיו פה עוד כל מיני שמות של חלקים שונים של התל. דווקא אשקלון ככפר ערבי לא שימר את השם שלו. אלה העמודים שאנחנו רואים היום שם בחוף. חכה, עוד נגיע. לא, זה התקופה הצלבנית, לא? זה שימוש משני בתקופה הצלבנית. זה רומי ביזנטי שהצלבנים הוציאו והשתמשו כדי לחזק את הנמל שלהם. בכל אופן אתם יכולים... שם היה הנמל, כאילו, לא? מה, גם פה? כל אלה, זה מהתקופה הרומית. כן, הנה גם פה יש, כן, יפה, אפשר לראות גם פה. אתם רואים שבתשתית של הביצורים הצלבניים יש אבנים עגולות. האבנים העגולות אלה בעצם עמודים שהיו כאן בעיר מהתקופה הרומית-ביזנטית, שהצלבנים משתמשים בהם לחיזוק של החומות שלהם. זה מה שנקרא שימוש משני בארכיאולוגיה. תשימו לב לגוש הגדול הזה של אבנים, של לבנים ואבנים, שזה חלק מהחומה שהממלוכים מוטטו. אחרי שסולקו הצלבנים מכאן, החומות של אשקלון מוטטו, ולמעשה היא חדלה להתקיים כעיר מן המאה ה-13 ואילך. אשקלון הולכת ומתדרדרת והופכת לכפר קטן, עד שראיתם את העיר החדשה המקסימה. אז בואו נמשיך לנו על המפה, שהיא כמובן מפה די משוערת. החומות האלה שהקיפו את העיר, שזוהי אשקלון המוסלמית, שהיא בעצם המוסלמית והצלבנית, זה פחות או יותר אותו דבר. במאה ה-12, ב-1153, אני אדבר על זה יותר מאוחר, כובשים הצלבנים את המוסלמים, אבל מהר מאוד אחר כך סלאח א-דין כובש את העיר בחזרה, סותם את הנמל, הורס את החומות, אבל בסוף המאה ה-12 הצלבנים חוזרים לעיר. מי שמוביל אותם הפעם זאת אחת מהדמויות היותר אגדתיות בכלל, שזהו כמובן ריצ'רד לב הארי, אין ספור אגדות, כולל רובין הוד, כולן קשורות בחייו. אתם יודעים שהוא היה אמור להיות מלך אנגליה, אבל בסופו של דבר הוא לא היה באנגליה אף פעם בחיים שלו, פחות או יותר, הוא גם לא דיבר אנגלית, הוא ראה את עצמו יותר כצרפתי. הרפתקאותיו הם סיפור אחר, מסע הצלב השלישי. בכל אופן, ריצ'רד לב הארי כובש מחדש את אשקלון, משקם את החומות, שזה מה שאנחנו רואים, מוסיף מגדלים, מוסיף את החפיר, והעיר מאוד מאוד גדולה באותם הימים, כשהנושאים באותה תקופה, בתקופה הצלבנית, מתארים את החומות שלה שהיו לה מעל 50 מגדלים, זאת אומרת משהו מאוד מאוד מסיבי. לא החזיק מעמד מהר מאוד, כי מהר מאוד בסופו של דבר הממלוכים כובשים את אשקלון במצור גדול והורסים אותה, ובעצם מנסים למנוע את האפשרות של הקמתה המחודשת, שזה בעיקר הדבר. אז התמונה הזאת, אנחנו נמצאים פה על יד מה שנקרא שער יפו כמובן, השער המזרחי, כמובן שער ירושלים, יש שער שפונה לחוף אל הנמל, כנראה הצלבני, שער הים, והשער הדרומי הוא שער עזה. אנחנו נעשה בערך את הסיבוב הזה, משהו כזה. ואם נספיק אולי נגיע עד הקצה. למה הגיעו לעשות 20 מטר של חפיר? לא, זה לא חפיר, החפיר הוא התעלה שלמטה. כן, וזה כבר החפיר הוא... אז ככה, אתם יודעים מה? אני תכף אתייחס לשאלה הזאת בהמשך. טוב, אני תכף אדבר על זה, כי זה מוסלמים, צלבנים, התקופה הרומית, הם לא מראים פה איזה ביזנט אחד נכבד. הפלישתים והכנענים, כי מי שמקים את העיר הזאת, אלה הם כמובן הכנענים, שמיד נדבר עליהם. ואנחנו נדבר על טוב, תראו, לטעמי, אתם יודעים שמי שמכיר אותי, שאני הארכיאולוגית של התקופות הקדומות. אז הצלבנים עושים וואו.
אבל מה שבאמת מרגש זה מה שעשו פה לפני 4,000 שנה. עכשיו תראו, אמרתי קודם, תקופת הברונזה התיכונה. מתחילים לבנות, זו תקופת איור, ראשית האיור בארץ ישראל הוא ב-3,000 לפני הספירה, בתקופת הברונזה הקדומה. ואז יש נסיגה, הערים ניטשות משום מה, וסביב 2000 מתחילה בנייה מחודשת עירונית, כשאז אנחנו יכולים גם להגיד בבטחה שהאוכלוסייה של כנען באותה תקופה קודם כל נקראת כנען, וזה אנחנו יודעים על סמך התעודות המצריות. דבר שני, אותם כתבי המארות שהזכרתי קודם, שנוקבים בשמות של ערים כנעניות שונות, אגב הם מזכירים ערים כמו לכיש, כמו עזה, כמו ירושלים ואחרות. הכללות האלה כוללות לא רק את הערים אלא את השמות של המנהיגים שלהם, ואז מסתבר שלמנהיגים של הערים האלה שהיו אולי מלכים, אנחנו לא יודעים, המצרים בטקסטים שלהם מכנים מלך רק את פרעה, רק את מלך מצרים. כל שליט אחר הוא יהיה השליט או הגדול או המנהיג של, הם לא יעניקו את הכינוי מלך לאף אחד אחר. אז לכן למשל זה לא מדויק להגיד שהיו כאן ערי ממלכה, כי בעצם אנחנו לא יודעים מי היו השליטים. בכל אופן המצרים נוקבים בשמות של השליטים המקומיים, והשמות של השליטים המקומיים הם שמות בשפה שמית, שהדבר הזה הוא מאוד מאוד חשוב, כי איך אנחנו יודעים מי היו האנשים שחיו פה? אם אנחנו לא יודעים מה הייתה השפה שלהם, ואם אנחנו לא יודעים מה היו השמות שלהם, אין לנו מושג מי הם היו. ברגע שיש לנו שמות של אנשים, אנחנו יכולים לדעת באיזו שפה הם דיברו. תראו, השמות שלכם, אם אתם ילדים ישראלים, אז יש להניח שחלקכם הגדול, השמות שלכם הם מילה בשפה העברית. אלא אם קוראים לכם, אני יודעת, ג'ורג' או מרינה או משהו כזה, אבל אם יש לכם שם עברי, זה מילה בשפה העברית. אז אפשר רק לפי השם לדעת שהמוצא שלכם הוא מוצא של מישהו שדובר עברית. עכשיו, זה מלמד אותנו שהאוכלוסייה של הארץ הזאת, באלף השני לפני הספירה, הייתה אוכלוסייה כנענית. זאת אומרת, אנחנו יכולים לדבר על זה שכאן הייתה אוכלוסייה כנענית. וכשהם בונים כאן את הערים לראשונה, הם מבצרים אותם או מקיפים אותם בצורה מאוד יוצאת דופן, לא במה שאנחנו רגילים לראות כחומות, אלא בסוללות אפר. עכשיו, אחד הדברים הכי באמת מרגשים שהתגלו כאן באשקלון, זה כל המדרון הזה, שאתם צריכים לדמיין בעצם שכולו נמשך באזור שהלכנו לאורכו, וכשהגענו לאזור של החומה הצלבנית מוסלמית, היא יושבת על זה. זאת אומרת שבאו הצלבנים הנה והתחילו לבצר את העיר שלהם, או המוסלמים עוד קודם לכן, הם לא טרחו להתחיל מאלף. הייתה להם תשתית של סוללת אפר מדופנת, יציבה מאוד, שהקיפה את כל השטח העצום הזה של התל, וכל מה שהם היו צריכים לעשות זה רק לדפן את זה באבנים חדשות. מה שאתם רואים כאן זה הדיפון שנעשה ב-1900 לפני הספירה. תחשבו על זה, תחשבו על סולל בונה של הכנענים של אותם הימים, על עבודות האפר הענקיות, כשבעצם לקחו את הדיונות של החוף, כי זה מה שיש לנו, החול של החוף, הערימו אותו כאן בערימות, אתם יכולים לראות את הערימות האלה, וכדי לייצב את הערימה, הם פשוט בנו מין קיר, של אבנים לא מסוטטות, תסתכלו על המדרגות, ופשוט דיפנו את זה בשורה אחרי שורה אחרי שורה מדורגת של אבני כורכר. והדבר הזה מחזיק מעמד עד היום, כך זה נמצא. זאת אומרת, אתם רואים את ערימות האפר, מאז 1900 לפני הספירה ודרך כל 4,000 שנה מאז, נערמו על זה עוד ערימות אפר. אם תמשיכו כאן לחפור ולהוריד את כל האפר והצמחייה הזאת, תמשיכו ותגלו את אותו קיר בעצם של סוללת האפר של תקופת הברונזה התיכונה. עכשיו, יש מכוסה על ידי הצלבנים? בחלקים מסוימים כן, כאן לא, כי אולי השער היה שם, אז יכול להיות שהחומה נכנסה פנימה יותר. אנחנו לא חפרו את כל התוואי של החומה, אז אנחנו לא יודעים, אבל פה לא היה כיסוי נוסף. זאת אומרת, מה שיש פה זה הכיסוי של הברונזה התיכונה. היה צלבנים בין האבנים?
בבקשה. לא, אין פה חומר מלכד. מה שעכשיו תראו מלט, מפני שזה רשות הטבע והגנים ייצבה את האבנים כדי שהם לא יתמוטטו, כי ברגע שאתה חושף אותם, הן בעצם לא מחזיקות יותר. אבל השאלה הגדולה זה מה זה עניין הסוללות האלה, כי אנחנו מוצאים סוללות אפר ענקיות כאלה, שמקיפות את כל הטילים, את כל הערים הגדולות של הברונזה התיכונה. אם הייתם בתל חצור למשל, בדן יש סוללה מדהימה, וכך גם בחצור. פה הבסיס של הסוללה הוא 45 מטר בבסיס, ויש להניח שהיא עוד הייתה גבוהה בכמה מטרים, היום היא ב-15 מטר, היא הייתה עוד יותר גבוהה בעבר. עכשיו, שאלה קודם אביבה, אז למה יש את החפיר הזה? אז צריך לעשות הבחנה בין התקופות. בתקופה הקדומה, בתקופה של הברונזה התיכונה, לגובה, למה היה צריך כל כך גבוה? כדי שיהיה קשה לטפס. מי יכול היה בכלל אפילו על חצי גובה לטפס? תראי, האמת היא שלא קשה לטפס על זה, כי זה מדורג, וזאת, תכף אני גם אתייחס לעניין הזה. אז קודם כל לעניין של החפיר. חפיר הרבה פעמים, בייחוד בתקופות הקדומות, הוא תוצר לוואי של חפירת האדמה, כדי להוציא את האדמה, כדי לעשות את הסוללה. אז החפיר, כאילו, הוא בעצם הבורות, הביי פרודקט, הוא תוצר לוואי של החפירה, הוא לא מכוון. בתקופה הצלבנית החפיר כבר היה מכוון, והוא היה מכוון נגד מכונות המלחמה. הכוונה, אגב, אתם יודעים, תמיד יש אשליה שהחפיר היה מוצף מים, וזה, בארץ זה לא נכון. בארץ זה לא נכון. אם אתם מכירים את החפיר הנהדר בקיסריה, אז שם ממש רואים את זה, הוא לא היה מלא מים אף פעם. המטרה העיקרית שלו הייתה למנוע את מכונות המצור, את אלי המצור, או את המגדלים שהיו מקרבים אל החומה כדי שהלוחמים יוכלו לטפס עליה, למנוע מהמכונות להתקרב לחומה, ומספיק תעלה די רחבה, בלי מים, בלי שום דבר, כדי למנוע ממכונות המלחמה שנסעו על גלגלים כדי להתקרב. בעת העתיקה היו לנו הסוללות. עכשיו יש ויכוח מאוד גדול בארכיאולוגיה של ארץ ישראל, מה היה הפונקציה של הסוללות האלה. אז ברגע שאתה רואה, הדבר הזה, רק לחשוב על כמות כוח האדם שהיה צריך להקיף תל ענק כמו התל של אשקלון, או אם תקחו שוב, התל של חצור הוא 800 דונם, הסוללה היא מעל 10 קילומטר. איך עשו את זה? למה עשו את זה? למה השקיעו? זה המון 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 עבודה. ותבינו, בחברה שבאותם הימים הייתה חברה חקלאית, אם אנשים עסוקים בלבנות את הסוללות האלה, הם לא עובדים בשדות, מישהו צריך להאכיל אותם. זאת אומרת, הבעיה של הארגון החברתי של הערים האלה הוא מאוד מאוד משמעותי, והשאלה היא בשביל מה זה טוב. אז התשובה, אתם יודעים, בארכיאולוגית זה תמיד, יש לך שאלות, אז זה או פולחן או ביטחון. אז פה, אז באופן אוטומטי אתה מניח שזה נעשה לצורכי הגנה. ואז באו לא מעט חוקרים וטענו שהסוללות האלה הם לא ממש הגנה, כי בעצם אפשר לטפס עליהם. הם לא כמו חומה אנכית, הם ניתנות לטיפוס. אלי מלחמה, אלי מצור, למשל ידין בזמנו חשב שזה נגד אלי מצור, אבל לא היו אז עוד אלי מצור. אז יש, והדבר הכי משונה אולי, זה שבראשי הסוללות לא נמצאה חומה. היום יש, כי זה מהתקופה הצלבנית וכולי, אבל בראשי הצוללות לא נמצאו חומות. אז ההנחה היא שהיו רק סוללות האפר האלה. אז בשביל מה הן טובות? אז יש היום פרשנות, הייתי אומרת סוציולוגית לעניין הזה, שבעצם הסוללות האלה נועדו כדי להכריז לסביבה, תראו מה אני יכול. מה שאנחנו נכנה סמל סטטוס. לבוא ולהגיד, אתה בונה מפעל ענק כזה, אתה מראה לכל הסביבה שלך כמה אתה חזק, כמה אתה גדול, כמה כוח אדם יש לך, כמה ממון יש לך לבזבז על זה, אל תתעסקו איתי. זאת אומרת שזה יותר, בבקשה? עיקרון ההכבדה. עיקרון ההכבדה מהרבה בחינות, וזה גם עיקרון של כל שליט עד היום. שמראה במפעלים מונומנטליים
לפעמים נחוצים ולהרבה פעמים מיותרים, כמה אני גדול, כמה אני חזק. אז בכל אופן זאת סוללת האפר, שתסכימו איתי, היא מדהימה בכל קנה מידה. אז בואו, יש לנו קצת שמש יותר מדי. אולי בכל זאת הם לקחו בחשבון שרכב פרשים לא יכול לטפס על דבר כזה. אז אני אתקן שני דברים. א', לא היו פרשים עוד, היו מרכבות, גם עוד לא באלף השני, עוד אין לנו עדות למרכבות, מרכבות מתחילות, יש לנו עדות בערך ב-1600, שזה מאות שנה יותר מאוחר, ואז הן היו נכנסות דרך השער, כי יש שער, תכף אנחנו ניכנס אליו. זה פלא בפני עצמו. אתם רואים מצד שמאל, יש בתוך הסוללה פתאום איזה משטח ישר, יש שם פרגים, אוקיי? שזה כאילו חריג בשטח. אז המשטח הישר הזה הוא קצת מאוחר יותר, הוא מתקופת הברונזה המאוחרת, כשאז מי שחי אז בעיר, הכנענים שחיו אז בעיר, כמה מאות שנים אחרי שהקימו את הסוללה, בעצם חפרו לתוכה ויצרו משטח שעליו בנו מקדש. ובמקדש הזה מצאו כל מיני כלים מאוד יפים, בין השאר מצאו, יש שם תמונה של זה, מין כלוב כזה שעשוי מחרס, שנראה כמו כד של חרס, ובתוך הכלוב הזה מצאו פר קטן, עשוי מברונזה ומצופה בכסף. הוא כזה קטן, הוא מוצג במוזיאון ישראל, התמונה שלו כאן. כשזה התגלה, התפרסמה בעיתונות ידיעה ענקית, גילו את עגל הזהב באשקלון. אז הוא לא מזהב, הוא מכסף, הוא לא שייך לבני ישראל, הוא כנעני, הוא קדום לעם ישראל בכמה מאות שנים, וגם להגיד עליו עגל, אז צריך לסייג את המושג הזה. זאת אומרת, כשהתנ"ך מדבר על סיפורי עגל הזהב, הוא משתמש במושג עגל בלשון גנאי. זה להגיד אחד קטן כזה חסר תועלת. כי במזרח הקדום, בכל התרבויות של המזרח הקדום, הן במצרים והן בעולם האגאי והן בעולם הכנעני והן בעולם המסופוטמי, סגדו לאלים שיש להם דימוי של פר, לא של עגל, של פר, כסמל להון הזכרי, לעתים קרובות מאוד. אנחנו מוצאים המינואים באופן מובהק, המיקנים, בעצם המצרים, בכל התרבויות של המזרח הקדום. והפר סימן את ההון של הזכר, ולכן אלוהויות זכריות הרבה פעמים היו מיוצגות בדגם של פר, בעוד שאלוהויות נקביות, ועוד נדבר עליהן הרבה בהמשך היום, היו מיוצגות בדמות של אישה עתירת עברי פריון שופעים, כי היא סימלה פריון מול ההון הזכרי. אז מה שמצאו כאן זה פר קטן, אז נכון שפר קטן זה עגל, אבל עגל זה מעליב. מצאו כאן פר קטן שסגדו לו כאן במקום הזה. עכשיו תשאלו את עצמכם, איזה מין מקום זה למקדש? מי בא לסגוד או להביא מנחות או להתפלל אצל האלוהות שיושבת במקדש שנמצא מחוץ לעיר. עכשיו זאת נקודה מאוד מעניינת, מפני שאנחנו מוצאים בלא מעט מקומות בארץ, למשל בלכיש, יש אותו דבר בדיוק, יש בחפיר של הסוללה של הברונזה התיכונה, יש מקדש מאוד גדול של הברונזה המאוחרת, של כמה מאות שנים יותר מאוחר. בדן יש את כל המצבות. בדן, בתקופת הברזל, יש מצבות מחוץ לשער, ויש גם פולחן בתוך העיר, אבל יש מצבות, יש פולחן מחוץ לשער העיר. בנהריה למשל, מצאו על החוף הים, מקדש, מצב מצוין, יפה מאוד, גם מהתקופה הכנענית, אין שם עיר, יש שם רק מקדש. למי זה היה מיועד? אז אנחנו יודעים שגם בברונזה התיכונה וגם בברונזה המאוחרת, זאת אומרת בתקופה הכנענית, באלף השני, יש, הייתי אומרת, שני סוגי אוכלוסיות בארץ ישראל, ארץ כנען. יש האוכלוסייה העירונית שיושבת בעיר, אבל יש אוכלוסייה נוודית, חצי נוודית, שיושבת מחוץ לערים. והכניסה לעיר, כמו שתראו, זה לא כמו היום עומד איזה שוטר שומר פנסיונר ומציץ לכם בתיק, הכניסה הייתה הרבה יותר מורכבת. לא נתנו להיכנס לעיר, אלא אם מישהו הזמין אותך. אז כשאתה לא שייך לעיר,
אבל אתה חי כאן בסביבה, ואתה זקוק לשירותי דת, אז אתה מקבל אותם במקדש שהיה מחוץ לעיר, מה שבין השאר מעיד שהסוללה כבר איבדה את הפונקציה ההגנתית אם אי פעם הייתה לה. זאת אומרת, אם בונים באמצע הסוללה מקדש, אז היא כבר לא משמשת כל כך להגנה. יכול להיות שזה ליורדי הים גם. יכול להיות שזה למי שבא מהנמל, ליורדי הים, יכול להיות שזה לנוודים שחיים בסביבה. בנהריה זה לא ליורדי הים? עכשיו בנהריה לא גילו איפה הנמל, היה נמל באכזיב. אבל יש להניח, אבל כנראה שהאוכלוסייה שהייתה קשורה לקברי. יכול להיות, כי קברי הייתה עיר חשובה. אבל התופעה הזאת של, עכשיו אנחנו יודעים, אני אזכיר לכם את סיפורי התנ"ך, למרות שזה לא קשור לעניין של התנ"ך. שיש לנו בסיפורי האבות, למשל, אוכלוסייה נוודית של אבותינו, שחיה בצמוד ובמידה רבה של תלות הדדית עם האוכלוסייה העירונית. זאת אומרת, התופעה הזאת הייתה מאוד אופיינית לתקופה הכנענית. אז זהו בערך, זה 1300 בערך, משהו כזה, אבל זה המאוחרת, הסוללה היא 1900. 1800, 1900. אוקיי רבותיי, ברוכים הבאים בצל קורתה של אשקלון הכנענית. זהו שער הכניסה לעיר, וזה שער הכניסה הכנעני, משוחזר מאוד, אבל משוחזר נכון וכנראה, וללא ספק אחד הממצאים הארכיאולוגיים הכי חשובים שנמצאו בארץ, מפתיעים. זהו שער הכניסה שזמנו בערך 1900-1800 לפני הספירה. זאת אומרת, בתקופת הברונזה התיכונה. כשבנו את הסוללות האלה, צריך היה כמובן לאפשר כניסה אל העיר, ומה שאנחנו רואים כאן זה שער שבנוי מלבנים. עכשיו, יש פה, צריך לעשות הבחנה, יש פה מעט לבנים. אפשר לראות בחלק העליון כאן מצד שמאל וגם כאן מצד ימין, כמה מן הלבנים המקוריות, שהם מה שנקרא לבני בוץ מיובשות בשמש. זאת אומרת, בונים, אתם כמו אבותינו במצרים, עושים לבנים מבוץ וקש, מייבשים אותם בשמש ובונים באמצעותן. מה שאומר שבעצם צריך כל הזמן לתחזק אותם כדי שהם יחזיקו מעמד, כי בוץ בגשם כמובן לא מחזיק מעמד. עכשיו, השער הזה, כשגילו אותו, גילו את הכניסה אליו, גילו את שני המגדלים האלה שנמצאים בקדמתו, וראו שהשער עצמו בנוי בצורה זוויתית, שכל מה שהיה צריך זה להפעיל קצת דמיון הנדסי כדי להמשיך את הקו האלכסוני הזה לקשת שהיא מה שנקרא קשת של פרבולה. זאת אומרת, זה לא קשת אמיתית, זה קשת מחודדת. בזמן קצת לפני שהתגלה השער הזה, התגלה שער נוסף שאני מניחה שרובכם מכירים אותו, זה השער שנמצא בתל דן. אז אם להשוות את תל דן לאשקלון, תל דן גם הוא נוסד, הוא נוסד כבר באלף השלישי, אבל באלף השני, זאת אומרת בתקופת הברונזה התיכונה, מקיפים את תל דן, שהוא גם כן תל ענק, מקיפים אותו בסוללת עפר, שעד היום כשאתם נמצאים בתל דן ואתם עושים את המסלול שככה מקיף את התל מסביב, אתם הולכים על הסוללה. יש שם דרך כזאת כורכר עם אקליפטוסים לאורך הדרך, אתם הולכים על הסוללה הקדומה של התל, ובסוללה הזאת מי שחפר את דן, אברהם בירן, מצא שער, שלא כמו השער הזה, שם הוא השתמר בשלמותו, כי שם באיזשהו שלב השער יצא מכלל שימוש וכיסו אותו באפר. עכשיו בארכיאולוגית אין דבר שמשמר יותר טוב אם אתה מכסה את מה שהיה, ואם לא באים הארכיאולוגים ומקלקלים את זה, אז זה משתמר. אז השער ההוא בדן, אני מניחה שראיתם אותו, ממש שער מבנה גדול עם 3 קשתות עגולות, קשתות אמיתיות, שהיה כמובן סנסציה מאוד גדולה, כי כולם חשבו שאת הקשתות המציאו הרומאים. אז לא, זה 2000 שנה לפני הארכיטקטורה הרומית. אז הסתבר שיש שם שער לבנים מקושט, מלשון קשתות, שהשתמר בשלמותו. בערך באותו זמן
גילו את השער הזה, שהוא אולי אפילו טיפה קדום, והמיוחד שבו זה שהקשת איננה אמיתית, אלא היא קשת מחודדת, היא פרבולה. אגב, יש שער דומה, או יותר נכון היה שער דומה, בעוד עיר חוף שהתגלתה באותה תקופה שהייתה מוקפת סוללה באלף השני, וזוהי עכו. אלא שעכו העתיקה לא נמצאת על שפת הים, אלא מי שמכיר את הכיכר בכניסה של עכו, ואיפה שמגרש הכדורגל של, אני חושבת, הפועל עכו, או מי שזה לא יהיה, מגרש הכדורגל הוא גובל בתל, נוגס ממנו כל הזמן, ושם התגלה שער כמו זה. זאת אומרת, גם כן שער, אבל שם הוא ניזוק מאוד, פה הוא השתמר. אז כאן הוא בעצם החלק העליון שלו התמוטט, וכמו שאתם רואים, כל החלק העליון הוא בעצם השלמה שהיא לא דמיונית, כי פשוט השלימו כאן את הקווים. אגב, אנחנו מכירים למשל באנטוליה, גם כן שערים שיוצרים קשת שהיא פרבולה, ולא קשת עגולה. אז יש לנו כאן באמת מבנה מאוד מעניין, שגם מאוד ממחיש את העניין ששער העיר, שהיה אולי בנקודה שהכי נוחה לכניסה, היה גם האזור הכי מבוצר. כי יש לנו פה את שני המגדלים, מגדלי הלבנים הענקיים האלה, ויש להניח שעמדו פה שומרים, ואנחנו נעבור במעבר השער, שהוא מבנה גדול. שער זה בניין, זה לא איזה דלת. זה מבנה מאוד גדול, ואנחנו נעלה במעלה הזה, ותשימו לב שהוא מטפס על הסוללה. תביטו איך הוא משתלב עם הבנייה של הסוללה, אפשר לראות את זה גם משמאל וגם מימין. אז זה שער באמת שהוא מבחינה ארכיאולוגית, הוא פלא ארכיאולוגי שהדבר הזה ישתמר ושאפשר היה לשחזר אותו. אגב, כשהתחילו לעבוד על השחזור שלו, הייתה פה איזו התמוטטות ונהרג אחד המתנדבים של חפרת פה משלחת ארכיאולוגית אמריקאית, בעיקר הארכיאולוג שהיום עדיין מנהל את החפירות אבל לא כך נמצא בשטח, זה הארכיאולוג בשם סטייגר, לארי סטייגר, ואחד המתנדבים הצעירים שבאו לעזור בחפירה פשוט נקבר פה בהתמוטטות, הפסיקו את העניין כמה שנים, נתנו לדבר להירגע ושחזרו את השער. אבל בנו מעליו איזשהו גג, ואני לא זוכרת באיזה שנה זה היה, בטח לפני איזה 10 שנים או משהו כזה, היה איזה חורף מאוד מאוד גשום, הגג עף, השער, השחזור התמוטט עוד פעם. ואז בנו את הדבר המאוד מאוד מסיבי הזה, עם השחזור הזה, שאני חושבת שהיום זה בעיקר מבטון, אז זה לא כל כך יתמוטט מהר, ובאמת אסור לנו כאן כניסה מאוד מכובדת לעיר, ואתם צריכים להפעיל את הדמיון, למרות שרואים את זה, שכל המבנה הזה היה קשת אחרי קשת אחרי קשת, עם איזשהו קירוי, שהקירוי היה בוודאי קורות עץ באותם הימים ולא לוחות אסבסט, מה זה הדבר הזה, או פלסטיק. אבל יש לנו כאן דוגמה למשהו שאולי אנחנו גם נראה יותר מאוחר, אבל יכול להיות שלא נספיק, וזה לא להיכנס פנימה. ראית שיש פה קו שחור שאומר לא להיכנס פנימה, זה בעיקרון מכוסה. מה שיש לנו פה זה עדות, לכנראה למבנה של כנסייה ואולי לאיזה וילה, אנחנו לא יודעים, של התקופה הביזנטית, הרומית ביזנטית, רצפת פסיפס מאוד מאוד יפה. עכשיו יש לנו באשקלון רצף של תקופות, אני עוד אדבר על זה יותר מאוחר, בנקודת הצל הבאה, רצף של תקופות שהוא באמת, אין לנו הרבה אתרים בארץ שאנחנו יכולים לראות שרידים מהברונזה התיכונה ועד סוף התקופה הצלבנית או התקופה הממלוכית. זאת אומרת, ממש רצף ארכיאולוגי מדהים. בין השאר יש כאן עיר רומית ביזנטית ענקית, מאוד חשובה, מאוד מעניינת, שנראה כמה וכמה שרידים שלה, שאגב הסתרעה הרבה מעבר לגבולות התל המסורתי. אנחנו אולי נספיק לראות אחר כך שרידים של כנסיות ביזנטיות באזור של בתי המלון, שזה רחוק, יחסית רחוק מכאן, זה מחוץ לעיר המסורתית. אז כאן רצפת פסיפס, כנראה של וילה מהתקופה הרומית. אז בבקשה? בוודאי. כי יותר טוב לחסות מה שלא לתחזק.
זהו, אני מעבירה את הפיקוד לכמה זמן, לא להרבה זמן, לשלומו שהוא תלמיד בכיתה ב', אבל הוא ילד מאשקלון, שידבר על התצפית הנהדרת הזאת על אשקלון החדשה. טוב, כמה מילים, לא ארחיב בדיבור על אשקלון. אשקלון נכבשה בסוף 48, עד שנת 50 היה פה ממשל צבאי. הייתה פה שכונה ערבית, קראו לה מגדל גד, שלא יודע אם מתוכנן לעבור שם, אבל זו ממש עיר ערבית, שמסביב עוד היו ב-48-49, אני לא הייתי פה, היו כפרים ערביים עם הרבה ערבים. עד שנת 50 רוב הערבים ברחו מפה לכיוון עזה, נשארו מספר מצומצם של ערבים פה שהשתלבו יפה, אחד מהם משפחה אחת, משפחת אל-חטיב, קשורה לבית מלוכה ירדני, ירושלים, גרים פה, אחד מהם מוסא, הבאתו את השם שלו למשה, למד איתי בכיתה, והם חיים פה. הרוקח הראשי, הראשון של אשקלון, גם כן ערבי, נמצא, הילדים שלו ממשיכים את המסורת בבית מרקחת. אשקלון הייתה בהתחלה עיר ערבית שכבשנו אותה בסוף 48, והייתה שכונה אחת. בשנת 52 התחילו לבנות פה שכונה חדשה שהייתה אוטונומית, קראו לזה אפרידר. אפרידר זה השם אפריקה הדרומית. רוב התושבים ומי שממן באו מדרום אפריקה, וגם היה סממן כזה, היה לנו מגרש קריקט שם, השפה הייתה יותר אנגלית מאשר עברית, ולאט לאט התחילו לבוא פה עולים חדשים. אחרי שכונת אפרידה שאנחנו רואים אותה איפה שהגגות האדומים, קצת מעל זה, התחילו לבנות את שכונת שמשון. שכונת שמשון נמצאת פה מאחורה, הייתה שכונה של עולים חדשים, היא השכונה הכי גדולה באשקלון. אגב, אשקלון היום 140,000 איש, ואנחנו כינינו את העתיקות, שכונת עתיקות, כי פשוט היא סמוכה לכל העתיקות שיש פה באשקלון. בנעוריי הסתובבתי פה המון, יש לי אוסף גדול של מטבעות, של חרסים, של קדים, אף אחד שלא ישמע פה שזה נמצא אצלי, ויש לי מטבע מכסף גדול בגודל כזה, עם שקל ישראלי מתקופת בר כוכבא. רוב הממצאים היו ממצאים יותר גדולים, העברנו למוזיאון, אני חושב שנהיה שם, באשקלון בבית העם, ומשם העבירו חלק גדול למוזיאון ישראל, אז הפסקנו לתת את זה. רצינו שזה יישאר באשקלון. שכונה חדשה נוספת, זו השכונה שאנחנו רואים מקדימה, שרואים אותה כמעט עד הסוף, זו שכונת ברנע. ברנע תוכננה כעיר סרטים. כל השביל, היו שם שבילים וכבישים ונוף פראי, וחשבו פה לעשות סרטים. אני חושב שזה היה בשנות ה-50. מה? המערב הפרוע. כן, שנות 50-55, זה לא הצליח, והיום כמעט לא רואים שם זכר, וכל הבתים האלו כמעט מסתרעים עד לניצנים. יש לנו פה מצוק כורכר נהדר, שלצערי הוא מתחיל, מאז שבנו את המרינה, הוא מתחיל ליפול. היום עושים שם שימור. מוצאים חול מהנמל שאנחנו רואים פה, נמל הנפט מאחורה, מוצאים שם, מעמקים את הנפט ואת החול, שופכים לשם על מנת למנוע את השבר של המצוק. ניסו כל מיני תרגילים, שרבול מבטון, כלונסאות, לא עזר שום דבר, כל חורף הגלים מגיעים עד למצוק, וכל פעם יש מפולות, גם לפני שבועיים הייתה שם מפולת. בצד דרום שלנו יש לנו את האזור התעשייה הדרומי, שיש שם את תחנת הכוח החשמלית, בונים, יש לנו 3 ארובות, את נמל הנפט, פעם היו מביאים לפה פחם, היום הפחם מגיע באוניות ישירות לפה, פעם זה היה מוסע מאשדוד לפה ברכבות, יש פה את מכון התפלה, מכון התפלה הוא מתפיל בשנה 1,000,000 קוב, הצריכה היא גדולה מדי, ואז שופכים את העודפים להשארת מי התהום. מי התהום, יש פה את בית חרושת קרלסברג לבירה, נבחרה באשקלון כידועה כעיר שיש לה את המים הטובים יותר בארץ. ובשביל זה עשו את בית חרושת פה. כמו שאמרתי, 140,000 תושבים, סך הכל עיר שתוכננה להיות תיירותית, וזה לא הצליח כל כך. לצערי, בבוקר רואים, אשקלון אנחנו קוראים לה בית מלון. בבוקר
רואים את כל התושבים על הרכבים יוצאים לכיוון אשקלון, מחוץ לאשקלון. זהו, תודה. המגרשי גולף. המגרשי גולף מתוכננים, מאחורי יש שם כיפה שזה בפליון הולידיי אין, מאחורי זה מתוכנן... זה יהיה? זה יהיה, צריך יזם. עוד לא התחילו? שטח יש. אולי אם ראש העיר יהיה עסוק בדברים אחרים. השיקול, כסף לא יהיה שנתנו למישהו. לא היה שום שיקול אחר, מרינה מיותרת. לא, מרינה מיותרת. מי שבנה את זה, זה האחים עופר, שבתמורה הם קיבלו את כל קו החוף, ושם הם בנו את הבתים. אשקלון אני חושבת, זה העיר היחידה שיש בתים על הים. נכון? כי בשום עיר נורמלית לא מאפשרים את זה. עוד מילה אחת, מה שאנחנו רואים פה ממש ממולנו, זה היה כפר נופש הצרפתי, פתחו אותו יחד עם אכזיב, את נעוריי, חלק גדול מנעוריי ביליתי פה, החזיק מעמד כמה שנים כמו באכזיב, אחר כך הפך להיות בית הבראה של ההסתדרות, בא יזם, ניסה להפעיל את זה עוד פעם כאתר נופש, היום זה משמש מעון לעולים חדשים, בעיקר על גלמודים. פה נמצאים בעיקר מרוסיה. עכשיו יש הרבה צרפתים, תחזירו אותם. גם להם צריך. מאיזה שנה השקל שמצאת? סליחה? מאיזה שנה השקל שמצאת? זה מבר כוכבא. לא, אבל יש א', ב', ג'. אתה לא יודע? מאיזה שנה יש 5 שנים. אמרו לי שזה בר כוכבא. נמרת בר כוכבא. חבל שלא הבאת, היינו מסתכלים עליו. אוקיי, רבותיי. עוד משהו אחד, אשקלון, גם בבית שאני גר, בית פרטי, מסביב, בזמן שחפרו, מצאו המון סרקופגים. ארונות קבורה שנראה 2 מהם. מה שקרה, באו ארכיאולוגים, הפסיקו את הבנייה. עד שבאו הארכיאולוגים, חצי שנה הפסיקו. המון סרקופגים חפורים, מצאנו אותם, לא הודיעו לאף אחד, כיסו, על מנת לא להפריע. זה מראה שאשקלון הרומית, צלפנית רומית, לא הייתה פה רק, אלא גם שם. גם בית הקברות היה מחוץ לעיר. בית הקברות אף פעם לא היה בתוך השטח של העיר, הוא היה מחוץ לעיר. כמויות עצומות של סרקופגים, שרובם עוד קבורים. אוקיי, רבותיי, אנחנו נדבר על סרקופגים יותר מאוחר, אני מקווה שנגיע אליהם. אוקיי, בואו, אני רואה את השעה זה מה שיש פה, זה מדברת הרבה. יאללה, אנחנו עכשיו קצת הולכים לאורך המצוק, עד הנקודה, עד התחנה הבאה. יכולה לבוא לקחת. כיוון שהתיישבתם כל כך יפה, אז זה הזמן אולי להגיד משהו על תולדותיה של אשקלון ככה מההתחלה עד הסוף, ואחר כך נוכל להתמקד באזורים שונים. אז קודם... לא שומעים? עכשיו? אוקיי, אז קודם כל, כמו ששמתם לב, הלכנו די הרבה לאורך התל, אנחנו בערך באמצע התל, ואם תשימו לב, התל בנוי כמו איזה 2 גבעות, יש הגבעה הצפונית, יש הגבעה הדרומית, אתם רואים שזה פה מתרומם, אנחנו עוד נעלה לשם, ואחר כך יש כל האזור שהולך מזרחה מחוף הים. זאת אומרת, התל הוא באמת מאוד מאוד גדול, וכמו שבוודאי ראיתם, כל השטח הוא שטח בר, צמחייה וכולי. היו פה כמה כפרים ערבים, או כפרים קטנטנים, ערבים שישבו על השטח הזה של התל, כשבאמצע באמת באזור, יש כאן המון מים. שלמה ציין את זה קודם, יש פה כמה וכמה בארות של, אנחנו נראה אחת מהן, יש פה הרבה מאוד מים, ככה זה היה אזור נהדר לחקלאות. לא בכדי, כמו שאמרתי, גידלו כאן בצלים שהתפרסמו ברחבי העולם. אבל לחזור לתולדותיה של אשקלון, ככה לעשות איזשהו סדר ברצף של הדברים, ולהגיד שמנקודת ראות ארכיאולוגית, יש לנו כמה נקודות כאן, בייחוד בחתך שעוד מעט נגיע אליו, שאפשר לראות את הרצף של היישוב, אבל בעיקרון כנראה לא כל התל היה מיושב בכל התקופות, ובייחוד לא חפרו, כי לחפור תל כמו אשקלון זה מבצע
כמעט בלתי אפשרי על כל השטח העצום הזה. אז התמקדו באזור של השער, והתמקדו באזור שעוד מעט נגיע אליו, שיש שם חתך שיורד מלמעלה עד למטה, ובעצם מייצג את הרצף של ההתיישבות, ויש שני אזורים במרכז, ששם נעשו חפירות, ומדי פעם, ולמרות שיש כאן חפירה גדולה שמתנהלת כבר לפחות 20 שנה, ואפס קצהו עוד לא התגלה. אז מה אנחנו יודעים על תולדותיו? אז אתם כבר יודעים. ראשיתו בראשית האלף השני לפני הספירה, כשמוקמת כאן לראשונה העיר אשקלון, שיש לה תיעוד היסטורי באותן כללות, באותן מארות מצריות. מאוחר יותר, מאמצע המאה, למה ירים, יוכבד, ירים, שמעתם? כן, אז מאמצע המאה ה-16, 1575, משהו כזה, מצרים של הממלכה החדשה משתלטת על ארץ כנען, ובעצם ארץ כנען נהפכת לחלק מן האימפריה המצרית. כשהמצרים נוקטים בשיטת ממשל מאוד יעילה, הם משאירים את ערי הממלכה הכנעניות על כנען. לכל עיר כזאת יש המלך המקומי שלה, המלך מחויב בשבועת אמונים ובתשלום מיסים, וכל זמן שהם לא עושים צרות יותר מדי, אז הכל בסדר. זאת אומרת, לכאורה מה שנראה כשלטון מאוד רופף, אם עושים צרות אז משלמים. והשלטון המצרי הזה נמשך עד מתישהו סוף המאה ה-11 לפני הספירה, או תכף נדבר על זה. עכשיו, בתקופה הזאת של השלטון המצרי, יש לנו הרבה מאוד עדויות של תיעוד של מסעות מלחמה מצריים, שמתעדים מסעות בעצם שלא היו מכוונים כל כך נגד ארץ כנען, כמו נגד האימפריות בצפון, קודם האימפריה של מיטני ואחר כך האימפריה החיתית. וכשצבא מצרי שלפעמים היה יוצא מדי שנה בשנה ממצרים ועולה צפונה, והולך כמובן ברגל לאורך אותה דרך שאנחנו בעצם בטעות רומית קוראים לה דרך הים, אז לא קראו לה, דרך הים זה שם רומי, אביה מריס. היו הולכים מה שנקרא אז הדרך הבינלאומית, המצרים קראו לה דרכי הורוס על שם האל המצרי הורוס. בארץ קראו לה דרך ארץ מצרים, כי קראו לה דרך בעצם על שם היעד שלה. אז מי שחי בארץ ישראל או בארץ כנען ורצה להשתמש בדרך דרומה, היה קורא לה דרך ארץ מצרים. בכל אופן, הדרך הבינלאומית הזאת הלכה לאורך צפון סיני, כשהיו לאורך הדרך הזאת תחנות קצובות שהיו בהם מאגרי מים ומאגרי מזון, במרחק הליכה של יום אחת מהשנייה, הלכה פחות או יותר לאורך הכביש שהולך היום מרפיח לקנטרה, מי שנסע פעם בזמנו באוטובוס למצרים, ואז מהאזור של אל-עריש ואחר כך רפיח הדרך הגיעה לעזה, שהייתה עיר שלטון מצרית. המושל המצרי, הנציב העליון המצרי של ארץ כנען ישב בעזה, ומכאן הוא ניהל את המושבה הזאת, את ארץ כנען. כשהדרך ממשיכה צפונה, מגיעה פחות או יותר עד אשדוד. באשדוד היא עושה תפנית מזרחה לכיוון יבנה, אפק, והולכת אם תרצו לאורך כביש 6 עד שהיא מגיעה לוואדי ערה וכו' וכו', זה טיול אחר. בכל אופן, יש לנו הרבה מאוד תיעוד על פרעונים מצריים כאלה ואחרים שעוברים בדרך ומזכירים את אשקלון. אם כי אין לנו עדויות מפורטות על מה שקורה כאן, כמו שיש לנו לגבי מקומות אחרים, כמו מגידו, אפק, או אפילו עזה. מתי אנחנו שומעים על אשקלון פעם נוספת? אנחנו צריכים לחכות עוד כמה מאות שנים, בסוף המאה ה-13. לאחר תקופה ארוכה מאוד שרעמסס השני שלט במצרים, ורעמסס השני נחשב לגדול פרעוני מצרים, והוא שולט במצרים 67 שנים. אגב, בחוברת שקיבלתם כתוב על התעודות שמזכירות את הפלישתים שמימיו של רעמסס השני, וזה טעות, זה מימיו של רעמסס השלישי, זה בדרך אגב, תתקנו לכם. בכל אופן, רעמסס השני שולט במצרים תקופה מאוד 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 ארוכה,
ובמהלך התקופה הזאת, בראשיתה לפחות, הוא מנהל מאבק איתנים נגד האימפריה החיתית, ומגיע איתם לאיזשהו טקו וחותם איתם על חוזה שלום, מה שאומר בעצם שבערך מ-1270 לפני הספירה, ואילך ל-50 השנים הבאות או ל-60 השנים הבאות היה פה שקט. צבא מצרי לא עלה צפונה, לא היו פה מלחמות, והיה לכאורה איזה מין מצב טוב מאוד, אבל האימפריה המצרית נמצאה בתהליך ירידה, כנראה בין השאר בעקבות הזקנתו המופלגת של רמסס שמת בן 92, ובאותם הימים כבר 40 היה זקן מופלג, אז 90 ומשהו היה משהו, בטח למרות שהמומיה שלו מעידה שהוא היה במצב גופני מצוין, חוץ מכאב שיניים הוא לא סבל משום דבר. אז בכל אופן, למה אני מציינת את זה? כי יורשו של רמסס השני היה מלך בשם מרנטח, והוא כנראה ברגע שהוא עולה לשלטון מרגיש שהוא צריך לחזק את השליטה המצרית בטריטוריות שהיו תחת האימפריה המצרית, והוא יוצא למסעות מלחמה אחרי תקופה מאוד ארוכה שהמצרים לא נלחמים, והוא נלחם נגד הלובים והוא נלחם נגד הנובים, והוא גם יוצא למסע מלחמה נגד כנען, נגד ארץ כנען, ובמסע המלחמה הזה הוא מתעד את הכיבוש של ערים בכנען ומשאיר אחריו, כמובן התיעוד הוא בכתובת מאוד מפורסמת שידועה בשם מצבת מרנטח, שהוא מדבר על זה שהוא כבש את אשקלון, שהוא כבש את גזר, שהוא כבש את ינועם, 3 ערים שהוא הרס, כך הוא אומר, עד היסוד, ואחר כך הוא אומר, אולי מה שהיתד הכרונולוגי הכי חשוב לתולדות עמדת עם ישראל בארץ כנען, זה אומר ישראל הוא שם אין לו זרע. זאת אומרת, זו הפעם האחת והיחידה שהמילה ישראל נזכרת באיזשהו הקשר מצרי. וזה אומר שכבר יש איזושהי קבוצה שמכונה ישראל שיושבת בארץ כנען, כנראה ב-1208, שזה סוף המאה ה-13, מתי שהוא כותב את הכתובת הזאת. לעניין שלנו עכשיו זה לא הסיפור של ישראל, מה שאותנו מעניין זה העובדה שהוא כובש את אשקלון. מה שאומר שהאחיזה המצרית בכנען די רופפת אם צריך לכבוש מחדש את אשקלון שהייתה אמורה להיות עיר תחת שלטון מצרי, אותו דבר לגבי גזר. גזר גורלה עוד יותר מוזר, מפני שלימים שלמה יקבל את גזר במתנה מפרעה כמתנת שילוחין לבת פרעה ששלמה התחתן איתה, אבל זה טיול אחר. וינועם אנחנו לא יודעים בדיוק איפה היא. אז אשקלון נזכרת עכשיו, היא נזכרת גם בכתובת, אבל היא נזכרת גם בתבליט. ויש תבליט מצרי במקדש הגדול של עמון בקרנק, שמראה עיר בצורה, לוחמים שנראים כנענים, יש דרך מיוחדת שמראים את הכנענים עם זקנים ומין הבעיות כאלה על הראש, כנענים, וכתוב איסקלונה. זאת אומרת, כתוב בפירוש שזה הכיבוש של אשקלון. זאת אומרת שבימיו של מרנטח, בסוף המאה ה-13, המצרים מנסים לחזק את אחיזתם הרופפת כבר בכנען על ידי הכיבוש של אשקלון. עזה תמיד הייתה נאמנה להם, שם תמיד, כאמור, ישב השליט המצרי. בכל אופן, זה קורה בסוף המאה ה-13. כל מה שאנחנו יודעים על האזור הזה מאוחר יותר, כבר בא מתעודות יותר מאוחרות, מימיו בעיקר של רמסס השלישי, שפועל 100 שנים יותר מאוחר, ב-1100, 100 שנים אחרי רמסס השני. הוא לא הבן שלו, הוא אפילו משושלת אחרת, אבל הוא נקרא רמסס, וההיסטוריונים המודרניים קוראים לו רמסס השלישי, היו בסך הכל 12 רמססים, אז זה השלישי. בכל אופן, בימיו של רמסס השלישי, אנחנו עדים לסיפור של הקבוצה הבאה שתבוא ותתיישב כאן באזור, וזהו הסיפור הפלישתי. עכשיו, הסיפור הפלישתי מוכר לנו גם מתיעוד מצרי, גם מממצאים ארכיאולוגיים וגם כמובן מן המסופר בתנ"ך. שכל אחד מהמקורות האלה יש לו את הבעייתיות שלו.
כשהמקורות המצריים מדברים על הפלישתים, הם בעצם מדברים על קבוצות של אנשים שהם מכנים אותם גויי הים, או אנשים שבאים מן הירוק הגדול. הם מונים כמה וכמה קבוצות, אחת מהן נקראת פלישתים, האחרות נקראות שרדנים, וושווש, אחיהו, דנינו ואחרים, והם נזכרים גם בתעודות חיתיות וגם בתעודות מצריות, כשבמאה ה-13, בימיו של רעמסס השני, הם מופיעים בכל הצבאות של המעצמות של אותם הימים כשכירי חרב, כלוחמים מאוד אמיצים, ואנחנו מכירים תיאורים שלהם וציורים שלהם שמראים אותם. למשל, הפלישתים תמיד יופיעו עם איזה כובע שנראה כמו כובע, קסדת נוצות כזאת וחצאיות. השרדנה יופיעו עם איזה קסדה עם קרניים. זאת אומרת, הם מאוד מוכרים. ומאוחר יותר מסופר לנו בימיו של רעמסס השלישי, כאילו 100 שנים יותר מאוחר, שהם מאיימים על גבולותיה של מצרים, ורעמסס השלישי לפחות מתהדר בזה שהוא יוצא נגדם לשני קרבות אדירים, אחד בים ואחד ביבשה, מביס אותם ומיישב אותם בגבולה של ממלכתו. והשאלה הגדולה היא מי הם הפלישתים, מה מוצאם. אני לא אכנס לכל זה במסגרת של טיול, זה ככה שווה סמסטר בכיתה, אבל בסופו של דבר לא ברור לנו מה מוצאם של הפלישתים, האם מוצאם מהאזור של הים התיכון, האגאי, האם מוצאם מדרום אסיה הקטנה. כנראה שהיו קבוצות שונות שמוצאן ממקומות שונים, וסביב 1200 לפני הספירה יש איזושהי קטסטרופה באגן הים התיכון, ומתחילה תזוזה של הגירה, שמתחילה אולי בהתחלה בקבוצות לוחמות של אותם שכירי חרב, ואחר כך היא נהפכת לתנועת הגירה, שגורמת ללא מעט חורבן והרס בכלל בכל אגן הים התיכון המזרחי, בקריטים, בקפריסין, בחוף של סוריה, בחוף של לבנון. זה לא מגיע לחוף של ארץ ישראל, ואותו מאבק של מצרים שכנראה עוצר את גל ההגירה הזה. ובשטח מה שאנחנו רואים, ואין על זה תיעוד מפורט, זאת אומרת לא מספרים לנו איך קורה התהליך הזה, כי זה לא חד פעמי, זה תהליך. אנחנו מוצאים שבתוך ערי הממלכה הכנעניות שאנחנו מכירים, בעזה, שהיא עיר כנענית, באשקלון, באשדוד, בגת, בעקרון ובמישור החוף הדרומי בכלל, יש לנו עדויות לקיומה של תרבות אחרת, שהקרמיקה שלה אחרת, שמנהגי האכילה שלה אחרים, שהתרבות החומרית שלה אחרת, והם חיים בתוך אתרים כנעניים, זאת אומרת בתוך העיר הכנענית אפשר לראות את זה. עכשיו הדבר הזה מאוד בולט היום למשל בחפירות שנערכות בתל צפית, בגת. זה קצת, יש עדויות באשקלון, למרות שלא מצאו עדיין ממש שכבות פלישתיות באשקלון. יש לפני, יש אחרי, פלישתי, נטו, ממש לא כל כך. ויש עדויות לאיזה מין, אם תרצו, אני יודעת, אפילו אפשר להשוות את זה אולי לתופעות שמתרחשות היום של הגירת עבודה, שבהתחלה לא שמים אליה לב, וזה קצת, וזה קצת, ואחר כך זה יותר ויותר, ואחר כך פתאום יש 10,000 ויש 20,000, ואם לא עוצרים את זה אז יש יותר. תראו מה קורה היום באירופה, אצלנו זה קצת נעצר, אבל תראו מה קורה באירופה. עכשיו, התנועת הגירה הזאת, למה היא מתרחשת? מה דוחף אנשים? מה מושך אנשים? זה סיפור שהוא לא ברור לנו עד הסוף. התוצאה היא ברורה. מהמאה ה-11, בערך מ-1100 לפני הספירה, 1150 לפני הספירה, יש לנו עדויות לתרבות אחרת, שאנחנו מכנים אותה תרבות פלישתית, במישור החוף הדרומי. בצפון יש נוכחות של כנראה קבוצות אחרות של גויי ים, של שרדנים, לפי התיאוריה של אדם זרטל, באזור של אל-אחואת יש שרדנים, שלדעתו סיסרא הוא בכלל שרדני ולא כנעני. יש לנו עדויות לצ'קרים, לקבוצה נוספת שנמצאת בעיר דור, יש קבוצות נוספות שנמצאות במפרץ חיפה. זאת אומרת, יש לנו עדויות לכניסה של אותם גויי ים שתרבותם שונה. ואלה לימים, ואז אנחנו מגיעים לתקופה של התנ"ך,
שהתנ"ך, שנכתב יותר מאוחר, מספר לנו בעצם על העימותים בין אותם פלישתים שמתיישבים במישור החוף הדרומי, לבין ישראל שבאותה תקופה, פחות או יותר במקביל, בעצם גם כן עוברים ממצב של נוודות למצב של ישיבת קבע לאורך רצועת ההר המרכזית, והמאבק על איפה יושבים. אלה רוצים את ההר, אלה רוצים את המישור, ואנחנו מכירים את סיפורי דוד וגוליית וכו' וכו' וכו', ואחר כך דוד, והמאבק בעצם כשבסוף תקופת בית ראשון אנחנו יודעים שיש ערי ממלכה, ובשונה ממה שקורה באזור ההר, ששם מתבססות מה שאנחנו מכנים ממלכה לאומית, ממלכת יהודה, ממלכת ישראל, במישור החוף ממשיך בעצם דגם ההתיישבות של התקופה הכנענית. יש ערי ממלכה. אשקלון היא עיר ממלכה, אנחנו מכירים את המלך שלה, שמו צדקה, למשל במסע סנחריב ב-701, מזכירים את כל ערי החוף האלה, שכל אחת מהן היא ממלכה. עכשיו, מה התרבות שלהם? תערובת, כנעני פלישתי. ומסתבר שלמשל, ברמה של השפה, אנחנו לא יודעים באיזה שפה הפלישתים דיברו, הם מהר מאוד מאמצים את השפה הכנענית ומתחילים לכתוב בכנענית. האלוהויות שלהם הן אלוהויות כנעניות. אתם מכירים את סיפורי דגון? דגון הוא אל כנעני, איך הוא נראה? ידעתי שתגידו, אל תענו אף פעם לשאלות שלי, הם מלכודת. איציק, אתה מכיר אותי 30 שנה כבר, 50 שנה. תגידה רק באותיי, לא. למרות שרש"י, ואתה מכוון לדעת גדולים, זה בסדר, שרש"י אמר שדגון היה חצי דג, חצי בן אדם, אז תזכרו, הוא לא היה בעלה של בת הים הקטנה. ממש לא. הם לא מאותה משפחה. דגון היה אל כנעני, אל הדגן. אל הדגן הוא אל ממגורות דגון, זה בזה שזה של דגן ולא כי זה בחיפה. אז האל שהפלישתים סוגדים לו זה האל דגון. הם סוגדים לאשתורת, עוד נדבר עליה הרבה פה, באשקלון יש לה תפקיד מאוד חשוב, הם סוגדים לבעל זבוב, בעל אלוהות כנענית, אבל למרות שהייתה, אם הייתם קוראים ספרי ארכיאולוגיה, עד לפני 20 שנה, אז הייתם אומרים, התרבות הפלישתית נטמעה באופן טוטלי בעולם הכנעני. והנה באקרון, בתל של אקרון, מצאו כתובת מהמאה השביעית, זה סוף תקופת בית ראשון, שמוקדשת לאלה מקומית ששמה היה פטגיה, שהיא לא אלה כנענית, היא כנראה אלה פלישתית כזו או אחרת. מצאו ביבנה מטמון שהיה שייך למקדש של דגמים של מקדשונים, שלמרות שהם מאוחרים מאוד, הם בדגם פלישתי. זאת אומרת, כנראה בכל זאת שנשארת פה איזושהי תרבות סינקרטיסטית, מעובבת, של פלישתים וכנענים, שיוצרים את התרבות של מישור החוף, שאגב, לימים המתכונת הזאת תישמר, כי כשיבוא הנה העולם היווני, במאה הרביעית לפני הספירה, ערי החוף יהפכו לחלק מהעולם היווני ויתחילו לדבר יוונית, ואז הן תהיינה פוליס יווניות, ואחר כך הן תהיינה ערי ממלכה עצמאיות בפרובינקיה פלסטינה, וכמובן לימים הם יזכו אותנו בשם פלסטינה, כשאדריאנוס, יש תערוכה נהדרת של הפסלים שלו במוזיאון ישראל, שאדריאנוס בעצם ישנה את השם של הפרובינקיה יהודה לשמה של הפרובינקיה פלסטינה, לכבודם של אותם כאילו פלישתים שישבו שם באותה צורה. אז זה פחות או יותר הגענו לתקופה הפלישתית, מספיק לנוח, נכון? אז אנחנו הולכים לים עכשיו. מה היה סיפור שמשון הגיבור? אני ניסיתי להימנע, כי בשבילי זה טיול אחר. אז קודם כל אתם יכולים לשאול את עצמכם, איפה בדיוק כאן בתל של אשקלון תפס שמשון 30 בחורים, הוריד להם את הבגדים והביא אותם כפרס לחברים שלו במשתה, בתמנה, שרימו אותו ולחצו על אשתו שתגלה להם מה זה מאז יצא מתוק ומה אוכל יצא מאכל.
אז שמשון היה כאן, אמנם יש שכונת שמשון, שמשון היה באשקלון, אבל אולי כדאי לציין שיש לא מעט חוקרים שטוענים שדמות, זה טיול אחר פשוט, טיול שמשון, זה בתל צורעה, שדמותו של שמשון יש בה דמיון מאוד גדול לדמותו של הרקולס, מין גיבור סופרמן, רודף נשים וכולי, ושהדמות הזאת לא מתאימה לדימוי שלנו של אופיו של עם ישראל, ושיכול להיות ששמשון היה פלישתי במקור, ויש אפילו תיאוריה שאגב יגאל ידין מאוד דגל בה, שאחת מהקבוצות של גויי הים שנקראה דנאוי או הדנינו הם בעצם שבט דן, כשבברכת יעקב דן כאחד שבטי, נאמר ודן כאחד משבטי ישראל. מה זה כאחד משבטי ישראל? זאת אומרת שהוא נספח, שהוא לא היה יהודי, דת ישראלי במקור, אז זו תיאוריה שמאוד חביבה על חלק מהחוקרים, יש כאלה שאומרים שזה עורבא פרח, אנחנו לא יודעים, גם אני לא הייתי אז. בבקשה? ודן לה גם יגור אוניות, ודן אף פעם לא ישב במישור החוף, הוא ישב באזור השפלה, ומי שדחק אותו צפונה היו האמורים ולא הפלישתים, אבל שבט דן זה סאגה אחרת, אני לא רוצה להיכנס לזה. בכל אופן, זה בסדר שאשקלון גאה בשמשון, ויש פה פסל נהדר של פה באשדוד, אני לא זוכר, באשדוד. יש של ברוך וינד, כזה פסל נהדר של שמשון שמפיל את העמודים, ממוטט את העמודים של המקדש בעזה. אז בואו נרד קצת לים, כי אי אפשר לא להיות בים פה, ואחר כך... טוב, רבותיי, עשיתי לכם טיול על שפת הים, תגידו שיש כל מיני דברים לא צפויים בטיול הזה. הוא חזק בגלל הים. זה חזק מדי? אוקיי, אז זה נורא צועק גם ככה. אני חושבת שזה נורא. זה בסדר? אוקיי, הים, אני לא אדבר פה הרבה. אז קודם כל עשיתי לכם טיול על שפת הים, תכף נמשיך אותו גם כן. בין השאר, כי רציתי להראות לכם את מה שנקרא חומת הים. אז שלמה אמר קודם שהמצוק מתמוטט, וככל שיעשו פה יותר מרינות, המצוקים פה יותר יתמוטטו, זה נכון. לא יודעת אם הייתם בחוף של סידני עלי, אין שם חוף יותר בכלל. אותו דבר יקרה גם כאן, אבל אפשר לראות כאן שרידים שממש בלוקים גדולים של בנייה של חומת הים. עכשיו, חומת הים היא מוסלמית צלבנית, בברונזה התיכונה לא בנו חומה לים, לא היה צורך, לא היה שום אויב שיכול היה לתקוף מהים. בתקופה הצלבנית, כמובן, האיום הגדול היה מהים. והשאלה שוב, איפה היה כאן הנמל? אנחנו נמשיך עוד קצת עד העמודים הבולטים, כי שם כנראה קשרו את האוניות. ונעלה למעלה חזרה דרך המדרגות השניות, אז נמשיך אותה. עכשיו תסתכלו, ממש רואים את הקיר, כשלמעלה יש איזשהו מבנה שנראה כמו קבר שף, כנראה, כמובן מוסלמי, שנועד בעצם לשמש כנקודת תצפית, להזהיר בפני הגעה מקודשת, אפשרית של צלבנים מדרך הים. אז אנחנו מכירים סדרה שלמה, אנחנו נראה עוד אחד יותר מאוחר, ואם תרצו, עד סידני עלי ומקומות אחרים בצפון, שנבנו נקודות תצפית או מסגדים על שפת הים, כדי לשמש לאתרים לעלייה לרגל, ובעצם לגרום לכך שאם תהיה פלישה נוספת, שתהיה עליה התראה מוקדמת. אז בואו נמשיך קצת לאורך החוף.
השאלה איפה היה הנמל של אשקלון זאת סוגיה לא פשוטה. אין לנו מושג איפה היה הנמל העתיק. כאן אנחנו יכולים להגיד די בביטחון שהיה הנמל המוסלמי צלבני, כי מה שאנחנו רואים כאן זה שהעמודים האלה שבולטים כלפי חוץ נועדו לקשירת אוניות, ויש פה סימנים של מזח שכולם, ויש הרבה מאוד עמודים בים. מי שככה עומד פה על יד המעקה ורואה יש פה איזה עמוד שיש נהדר, והעמודים האלה הם כמובן עמודים או משיש או מגרנית, ששניהם לא חומרים שקיימים בארץ ישראל, והובאו הנה בתקופה הרומית, כנראה במאה השלישית, כשבנו כאן את העיר הרומית המאוד מאוד מפוארת, ואז הביאו הנה עמודים מגרנית ממצרים ועמודי שיש כנראה מאסיה הקטנה כדי לפאר את העיר. לימים השתמשו בעמודים האלה, ראינו את זה כבר בכניסה, אבל כאן זה מאוד מאוד בולט לקחת את עמודי הגרנית הענקיים האלה ובעצם להשתמש בהם כביסוס לקיר, וגם כנראה כאיזשהו אמצעי לקשירת אוניות. והשאלה היא איפה בדיוק היה החוף לפני 1000 שנה. כמו שאתם רואים, החוף פה מאוד מאוד משתנה. בכל אופן, אפשר לראות כאן שרידים של בנייה שמעידים שהנמל היה כאן. עכשיו בחפירות, או יותר נכון בחיפושים תת-ימיים שנערכו כאן, קצת פנימה, פחות או יותר מול האזור הזה של התל, מצאו נקודה שהיה בה כנראה סרטון, ואז נטרפו שם כמה וכמה ספינות, ומצאו שם ממש ערימות ענקיות של אמפורות, של קדים, של יין שנשלח מאשקלון, והיה גם יש ביטוי של יין אשקלון. יין אשקלון היה מאוד ידוע, אז כנראה שבתקופה הרומית ביזנטית יצאו מכאן יין. כמובן זה היה אחד מענפי הכלכלה היותר חשובים של העיר הזאת בתקופה הרומית ביזנטית, ענף אם תרצו שנחרט כמעט בתקופה המוסלמית, שאז עניין היין, גידול הענבים והיין בכלל כמעט פסק. אז אנחנו נעלה עכשיו למעלה ונמשיך בסיור הארכיאולוגי יותר. ב-4,000 שנה שאנחנו מכירים את הסיפור של אשקלון ובעצם של כל האתרים שלאורך החוף, החוף השתנה מאוד. היו פה רעידות אדמה, היו פה שקיעות, היו פה התרוממויות, מעבר לשינויים התרבותיים. והשינוי הכי גדול חל בשנים האחרונות. עם הקמת סכר אסואן, הנילוס לא מספק יותר חול לים התיכון. אז אם קודם היה תהליך מחזורי של הרס ובנייה, הגלים היו הורסים את מישור החוף, את טבלאות הגידוד, והחול היה בונה אותה מחדש. היום לא נכנס חול לים התיכון, אז יש רק הרס. הפטנט המודרני של בניית מרינות רק מגביר את העניין הזה. והנמלים, גם נמל אשדוד, גורם להרבה נזק לחוף, שאני לא זוכרת אם זה מדרום לו או מצפון לו. זה תלוי במשטר הרוחות, אני לא עד כדי כך מתמצא. אז אי אפשר היום לדעת בעצם איך נראה החוף בתקופה הצלבנית. אנחנו יכולים להניח שאם בנו פה חומת ים כל כך מסיבית, ואת העמודים האלה השמיים הגיעו פחות או יותר עד הנה, העובדה שהיה פה נמל. אחרת לעיר הזאת לא היה לה זכות קיום. אז זה מה שאני יודעת להגיד על הצד הימי של העניין הזה. אז אנחנו נלך עכשיו קצת חזרה. זוכרים איפה התחלנו את הסיור? על החומה הצפונית? זה החומה הדרומית. זה החומה שפונה לעזה. זאת אומרת, כל מה שהלכנו, מרגע שנכנסנו לאתר, בעצם הלכנו לאורך התל של אשקלון. הכל בתחומה של העיר. חלק הלכנו בחוץ, אבל הכל בתחום של העיר. כשכאן אנחנו רואים חלקים מהחומה הצלבנית והמגדלים שלה, שדווקא בצד הזה הם השתמרו יותר טוב. אבל אנחנו לא נעלה למעלה, לא צריך להגזים. זה שיעור בארכיאולוגיה.
מה זה שיעור בארכיאולוגיה? לא רואים כלום ומדברים הרבה. אז מה לעשות? זה, רבותיי, זה המקום הכי חשוב בארכיאולוגיה של התל הזה. זה החתך הגדול. זה הדבר הראשון, חוץ מהאזור של השער, שנחפר ביסודיות. הדבר העיקרי שעשו כאן זה לעשות פה חתך. בנקודה הזאת, שהיא קרוב לשוליים הדרומיים של התל דווקא, עשו פה למעשה, אם אתם רואים את הגדרות מכאן עד שם, כל השטח הזה, שזה שטח מאוד רחב, עשו חתך. עכשיו, המטרה של חתך זה, תראו, להוציא פרוסה מהעוגה, כן? ולראות על פי הפרוסה הזאת, מה היה רצף ההתיישבות, רצף השכבות של התל הזה. ואכן, התגלו דברים מאוד מעניינים. בין השאר, מאוד קיוו למצוא כאן את השכבות הפלישתיות ואת השכבות של גויי הים. אני שכחתי לציין שבמאה ה-11 יש לנו איזו תעודה מצרית שנקראת הסיפור של בן עמון, שמספר שהיה כאן חבר סוחרים, ושמנהל החבר הזה, מי שעמד בראשו, שמו היה וורקטה. וורקטה זה שם לא כנעני, זה משהו כשהוא היה איזה אחד מהחבר'ה של גויי הים. אז רצו למצוא כאן את השכבות של הפלישתים, של גויי הים. תראו, לא יעזור שום דבר. בארכיאולוגיה של ארץ ישראל, האבן השואבת זה להתחבר למקרא. אז מצאו כאן כל מיני דברים מאוד מפתיעים. קודם כל זה כנראה היה השוליים של התל, אז לא מצאו כאן שום דבר, לא מצאו את הארמון של הורדוס ולא שום דבר מוזהב, אבל מצאו כאן דברים. קודם כל מצאו כאן את הרצף, ואני תכף אראה לכם את זה בציור, אבל כשנהיה בצל. והדבר הכי מעניין והכי מוזר שנמצא כאן, זה כאן נמצא בית קברות של כלבים. ומצאו כאן ששייך לתקופה הפרסית. אני הזכרתי קודם, דיברתי על התקופה הכנענית, נכון? לא דיברתי יותר מאוחר. אבל אחרי שהאזור הזה, מישור החוף, נכבש על ידי האשורים, שהיו מעוניינים בו בדרכם למצרים, האשורים ניסו לכבוש את מצרים, מסלחדון, לא כל כך הצליחו. הבבלים, בהזדמנות חגיגית זאת שכבשו את ירושלים והרסו את בית ראשון, כבשו גם את מישור החוף וניסו להגיע למצרים בקושי. מי שהצליח היו הפרסים, האימפריה הפרסית מהמאה השישית שולטת באזור הזה, ודווקא כאן במישור החוף מציבה הרבה מאוד מונומנטים שקיימים אולי עד היום, כשהאוכלוסייה באזור הזה כבר מתחילה להיות מכונה פניקית. וזאת התקופה שגם יוונים נכנסים לאזור הזה, בעיקר סוחרים יוונים. עכשיו, מה זה פניקית? פניקים הם כנענים שיושבים בצפון. צור צידון הם כנענים, הם מדברים כנענית, שמאוד דומה לעברית, הם בני דודים שלנו. יותר מזה, אחים אפשר לומר. היוונים שבאים מהמערב מכנים את תושבי החוף הכנענים על שם העובדה שהם מגדלים את החלזונות שמהם הפיקו את הארגמן, את הפרויניקס, הם קוראים להם פניקים. אבל שיגידו לכם פניקים, תדעו לכם פניקים, צור, צידון, כנעני, אותו דבר בדיוק. אז פתאום בתעודות האוכלוסייה של אשקלון נקראת אוכלוסייה פניקית, אבל הם ממשיכים להיות בעצם פלישתו כנענים. השלטון הוא פרסי, ובתקופה הזאת מוצאים כאן בית קברות, שקבורים בו בצורה מאוד מסודרת, שנגיע לצל אני תכף אראה לכם תמונה, מאוד מסודרת, קבורים כלבים, שעשו להם גם בדיקות ארכיאוזואולוגיות, שמסתבר שזה מיזן של מה שאנחנו מכנים עד היום כלבים כנעניים, זאת אומרת כלבים מקומיים, לא איזשהו כלב שיבאו ממקומות אחרים. והכלבים מייצגים מה שנקרא אוכלוסייה נורמלית של כלבים שמתים, רובם הגדול יחסית צעירים, וחשבו בהתחלה שזו קבורה פולחנית וששחטו אותם. היום יודעים להגיד שהם מתו מיתה טבעית, ולא ברור בדיוק למה דווקא בתקופה מאוד קצרה של אולי 50 שנה טרחו לקבור אותם בצורה מאוד מאוד מסודרת. יש איזושהי סברה יש איזה פסוק בתנ"ך שמדבר בעצם על אתנן זכר ועל אתנן נקבה, זאת אומרת ללכת לזונות ולזונים. עוד מעט נדבר על זונות, זה חשוב באשקלון. וגם מדובר על מושג שנקרא אתנן כלב,
שאולי מדבר על משכב עם בעלי חיים, אנחנו לא יודעים, ויש איזשהו אזכור בקפריסין, באיזשהו מקדש פניקי בקפריסין, שהיו, לכלבים היה איזשהו חלק מהפולחן, אפילו חושבים שהיה להם חלק מהפולחן של אל הרפואה, כי הכלבים היו נותנים לכלבים ללקק פצעים, זה היה האנטיביוטיקה של אותם הימים. לא ברור, כל זה השערות ברורות. הדבר שכן ברור זה שיש פה בית קברות מסודר לחלוטין. אני בזמנו שחפרו כאן את בית הקברות, אני אז חפרתי בלחיש, וכשמצאו כאן את בית הקברות של הכלבים, מהר היו טלפונים לכל החפירות בארץ, לכל הארכיאולוגים, ואמרו בואו לראות. זה היה פתוח אולי שבועיים, ואחר כך הוציאו חלק מהעצמות, בדקו אותם וכיסו את זה. אז זה היה דבר נורא לראות את זה, זה ממש בית קברות מלא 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 שלדים של כלבים שבדקו אותם די ביסודיות, וחוץ להגיד שהם צעירים ושהייתה אוכלוסייה נורמלית, זאת אומרת מספר הזכרים והנקבות היה כמו באוכלוסייה רגילה, לא יודעים להגיד מה הסיפור הזה, אז זה דבר שנמצא כאן באזור הזה של החתך. אז בואו עכשיו, אני חושבת שהגיע הזמן שנהיה קצת בצל. מה? בבקשה? מהתקופה הפרסית. לא, אנחנו לא מכירים דבר כזה. אנחנו מכירים למשל במצרים פולחן של בעלי חיים, אבל לא כלבים. יש חתולים וכל מיני דברים אחרים. לא כלבים, הם גם לא חנותים. הם כאילו מתו מיתה טבעית, אבל קברו אותם בצורה מסודרת. יכלו לומר אם זה באותו זמן? זה באותו זמן בערך בתקופה של 50 שנה. בור מאוד גדול, והבור הזה זה שטח חפירה. זה שטח חפירה, אחד משטחי החפירה שהשקיעו פה הרבה מאוד מאמץ, וגם מצאו פה שלושה דברים מאוד מעניינים. נמצא כאן בית מרחץ רומי, ממש, אם לא היו כל הצמחייה היפה הזאת, אז אפשר אפילו לראות את העמודונים של ההיפוקאסט של החדר החם. ונמצאה מערכת הביוב של בית המרחץ, שהיא מאוד חשובה. נמצאו כאן כמה כתובות, שתכף אני אדבר עליהן, וגם מתחת לשכבות הרומיות, בשוליים של החפירה, הגיעו לשכבות פלישתיות ומצאו כאן כמה, בייחוד ברמה של הקרמיקה, שזה בטח לא מעניין אתכם, אבל מצאו כאן בדיוק את שלבי המעבר בין הקרמיקה הכנענית לקרמיקה פלישתית מוקדמת, לקרמיקה הפלישתית המאוד מפורסמת עם הציורים הגיאומטריים והדמויות של הציפורים עם הברבורים, עם הצוואר ההפוך וכו'. זאת אומרת, בעצם הגיעו כאן מהשכבה הרומית לשכבה הפלישתית. עכשיו בואו נחצה את הדבר הזה, ואני רואה כאן שולחנות עם צל, וכאן אני אספר סיפורים. אז קודם כל אני אעביר ביניכם כמה דפים עם תמונות, כדי שזה ככה יקל קצת על מה שאנחנו רואים. אז קודם כל יש פה תמונה שאנחנו כבר בעצם ראינו אותה, אבל יש פה תמונה של איך אשקלון הדמיונית, רומית, ביזנטית, צלבנית או משהו נראתה. אבל מה שמעניין גם זה הדבר הזה. תסתכלו, אני אעביר את זה ביניכם, תסתכלו על הצד השני. הצד השני בעצם מראה איזשהו עמוד שמשחזר חפירה, ובעצם מראה מה השכבות שאפשר לרדת בהן מלמעלה, שזה היום, דרך המוסלמים, הצלבנים, הרומים, הביזנטים, ועד שמגיעים לפלישתים ולכנענים. אז תעבירו את זה ביניכם, ורק שזה יחזור אליי בסוף זה יהיה מאוד מאוד נחמד. עכשיו בואו נדבר על מה שרואים כאן. אז אמרתי קודם שאנחנו מדברים על התקופה הפרסית, ואנחנו זוכרים כל הזמן שהאוכלוסייה פה בעצם לא משתנה, היא מה שאנחנו מכנים אותה כנענו-פלישתית. הם מדברים בכנענית, הכתיבה שלהם היא בכנענית. השלטון משתנה, פעם אשורים, פעם בבלים, פעם פרסים. השינוי הגדול יחול עם ראשית התקופה ההלניסטית,
אחרי הכיבוש של אלכסנדר מוקדון בסוף המאה הרביעית, כשנכנסת הנה עוד קודם, אבל באופן מאוד עוצמתי, התרבות היוונית, או ההלניסטית יותר נכון להגיד. צריך לזכור למשל שלא לאשורים ולא לבבלים, ובוודאי לא לפרסים, לא היה שום עניין לעשות מה שנקרא קולוניזציה תרבותית. לא עניין אותם מה התרבות של התושבים המקומיים. התפיסה האימפריאלית של אלכסנדר מוקדון, שלא חשוב שהוא מת מהר מאוד, אבל התפיסה שלו המשיכה, זה שבעצם צריך לעשות את כל האזור שנמצא תחת שליטת יוון או שליטת מקדוניה, לארץ של תרבות אחת, שהשפה שלה היא שפה יוונית, שאומנם היא מגלה סובלנות דתית רבה מאוד, אבל האלוהיות המועדפות הן אלוהיות יווניות, ואורח החיים היווני, כמו המבנה השלטוני של הפוליס, הוא דבר שימשיך להיות. ובעצם אפשר, בתולדות עם ישראל, נוטים להשתמש במונח הזה לגנאי, שאומרים שיש תופעה של התייוונות. זה משפיע מאוד על עם ישראל, ואנחנו מכירים את התופעה הזאת של ההתייוונות, בייחוד באוכלוסייה העשירה, העמידה, האצילה, השלטת, פחות באוכלוסייה הכפרית. זה מאוד רלוונטי ומאוד תקף באזורים של ערי החוף, כי ערי החוף באות במגע מאוד הדוק עם אגן הים התיכון, עם העולם ההלניסטי, עם הסחר, עם הבינלאומיות. ולכן העולם היווני בעצם משתלט כאן. איך זה בא לידי ביטוי? בין השאר זה בא לידי ביטוי בשינויים דתיים. ומה שעושים בעולם העתיק זה לא בעצם מבטלים דת אחת ומתחילים דת אחרת, זה אחרת. הם מאמצים, בעצם מפתחים מה שנקרא דתות סינקרטיסטיות, שבעצם מאמצות אלמנטים מהדתות החדשות ומכניסות אותם לדת הקודמת. אז הנה יש לנו פה אתר, שהוא אתר עיר, שהיא עיר כנענית במסורת שלה, כנענית פלישתית. האל המקובל הוא דגון או בעל, האלה היא האלה אשתורת, אלת הפריון, ואת אשתורת מאוד מאוד קל לחבר עם גברת אחרת שהיא אלת פריון ואהבה, שזאת אפרודיטה של העולם היווני. ואז מחברים את אשתורת ואפרודיטה ויוצרים איזושהי אלה חדשה שהיא חצי חצי כזאת, שקוראים לה אתרגטיס, שזה חצי אשתורת חצי אפרודיטה, ואפילו יש עליה סיפור שהיא אולי חצי היא, כן, בת הים הקטנה, חצי דג, חצי אישה, משהו כזה. יש לי פה תמונה של מטבע בהגדלה, זה לא תמונה טובה, שמראה את האלה אתרגטיס, שמזכירה מאוד מאוד את האלות היווניות והרומיות, ויש עליה פה באשקלון, מעריצים אותה מאוד, הפולחן שלה קשור בהקרבת יונים, אז יש מטבעות של אשקלון שמופיעות עליהם יונים, אם אני אעביר ביניכם אחר כך, תסתכלו בצד השני, יש שם צילומים לא מי יודע מה, של אלה, אישה, עם יונה על ידה, זאת אומרת הפולחן הוא פולחן של יונים. זה אגב גם מסביר למה באותה תקופה, למשל במקום כמו מרישה, יש הקולומבריות, יש האזור של גידול יונים, לא רק לאוכל ולדשן, אלא בעיקר לפולחן של אפרודיטה, לפולחן הזה של אלת האהבה, שהיא גם אלת הפריון. ויש פה עוד אגדה מאוד מעניינת, שאותה אתרגטיס קפצה פעם לבריכה והיא נאנסה, היום אסור להגיד את זה בקול רם, על ידי אל זכר, ונולדה להם בת ששמה היה דורקטו, ודורקטו גם כן הייתה חצי אדם חצי דג, וסגדו לה פה. זאת אומרת, יש פה הרבה מאוד סיפורים ואגדות ועדויות בשטח, כמו למשל במטבעות של אשקלון, שאני לא יודעת אם יש לך כאלה, שלמה, של יונים ושל הדמות של אתרגטיס, של דמויות הנשים האלה שהיו כאן נערצות. אז עניין, תעבירו ביניכם, עניין הפריון, עניין האהבה, הסיפור הזה של אשתורת אפרודיטה, היה כאן מאוד מאוד פופולרי. ואז אנחנו מגיעים לתקופה הרומית. בתקופה הרומית,
שוב, אנחנו יודעים, התרבות השלטת היא תרבות בעצם הלניסטית רומית, כי הרומאים גם הם מאמצים את העולם היווני, ואין פה, אז משנים אולי את השמות של האלים מזהוס ליופיטר, אבל זה אותו דבר. והתרבות המקומית בעצם נשארת מין תערובת כזאת של עולם כנעני, קצת פלישתי, הרבה יווני, ואז גם עולם רומי, ואז במאה השלישית, בתקופה של הקיסרים לבית סוורוס, בונים מחדש את אשקלון. ובונים את אשקלון כעיר רומית לכל פרטיה ודקדוקיה. יש לנו תוכנית שלה, שמראה שהיה רחוב אחד, צפון דרום, הקרדו, נהיה על ידו עוד מעט, והיה רחוב שחצה אותה מזרח מערב, הדקומנוס, והיו בה מבני ציבור, כמו למשל בזיליקה, שזה בית המשפט, מאוד מאוד מפואר, היו בה מקדשים, אנחנו עוד נראה את זה בהמשך. אז היא נהפכת לעיר רומית שלא מצאו, עכשיו אנחנו יודעים שצריך להיות כאן תיאטרון, אנחנו גם יודעים איפה, וצריך להיות כאן אמפיתיאטרון, וצריכים להיות כאן כל המתקנים של עיר רומית, שאם ימשיכו לחפור בתל הזה, ימצאו את כולם, אין מצב שהם לא קיימים. מה כן מצאו כאן? בבור הזה שהראיתי לכם, שלא רואים בו כלום, ואתם כבר הבנתם שמה שרואים פחות אני מדברת יותר, בבור הזה מצאו בית מרחץ. עכשיו, אין עיר רומית שאין בה בית מרחץ, זה לפחות אחד, זה חלק בלתי נפרד מהווי החיים הרומי. בבית המרחץ הזה, הוא בית מרחץ, הוא גדול מאוד, הוא רגיל, נורמלי לגמרי. מה מוזר? מצאו בו את מערכת הביוב, שגם זה דבר, תגידו נורמלי, כי כל בית מרחץ צריך שתהיה מערכה של הובלת מים, ויש פה הרבה מים, ומערכת של ניקוז וביוב, גם זה מאוד נחמד. אלא שלא רחוק מבית המרחץ נמצאה כתובת, שאני לא זוכרת בדיוק את הניסוח המדויק שלה בלטינית, אבל אומר פחות או יותר בואו תיכנסו. ובואו תיכנסו זה בדרך כלל כתובת שמזמינה אנשים להיכנס, תסלחו לי, לבית הזונות המקומי. עכשיו אנחנו גם יודעים שבעיר רומית המתקנים לרווחת הגוף היו מרוכזים יחד. אם אתם מכירים את בית שאן או את גרסה או את אוסטיה, לא משנה עיר רומית, או את אפזוס בטורקיה, אתם יודעים שעל יד בית המרחץ נמצא הגימנסיון, ששם עשו התעמלות, ועל ידם נמצא בית הזונות העירוני והלטרינה, בית השימוש העירוני. כל הדברים האלה נמצאו אחד על יד השני, כי זה היה לתענוגות הגוף, כל הדברים האלה. אז אנחנו מניחים לפי הכתובת הזאת שהיה כאן גם צמוד לבית המרחץ, היה גם בית זונות, לא מצאו אותו. אבל מה שכן מצאו, אמרתי לכם, מערכת הביוב. במערכת הביוב מצאו שלדים של תינוקות בני יומם. מעל 100 שלדים של תינוקות בני יומם, שזה נשמע די מזוויע. ובדקו אותם. ואתרא קדישא לא ידעו וגם לא אמרו שהם יהודים, אז זה בסדר. והסתבר שהתינוקות היו רובם הגדול זכרים, ואתם יודעים שאפשר להבחין בין עצמות של זכר לנקבה, ורובם הגדול היו ממש ממש בני יומם, תינוקות שזה עתה נולדו. עכשיו השאלה הגדולה, מה זה? למה תינוקות בביוב? זאת אומרת, בעצם זרקו תינוקות, נשמע נורא, נכון? אז ובדרך כלל אנחנו יודעים שהיה נהוג, בייחוד באוכלוסיות של אנשים שהיו עבדים, להיפטר מילדים בלתי רצויים, אבל בדרך כלל הילדים הבלתי רצויים היו בנות, את הבנים היו שומרים, ואנחנו יודעים למשל שבתקופה הפרסית היה סחר עבדים שבחרו ילדים מארץ ישראל למצרים. יש במרשן, נמצאו התעודות האלה. פה הרגו את הילדים הזכרים ולא את הנקבות, ואז המסקנה הפרועה היא שזה היה ילדים שנולדו, אבל לא רצויים שנולדו לזונות, ואת הזכרים חיסלו, את הילדות גידלו לדור הבא, לדור ההמשך של הזונות. אז אתם יכולים לקבל את זה או לא. בצמוד לבית המרחץ מצאו בבית פרטי אוסף מדהים של נרות שמן. אתם יודעים שהמאור בתקופה הרומית היה באמצעות נרות, שהנר בתקופה הרומית הוא מין קופסה סגורה כזאת שיש בו חור לפתילה וחור להכנסת השמן. ועל הקופסה הסגורה, על הגב, אופס, אוי אוי אוי, כל השכל עף לי, אוי ואוי.
על הגב יש מקום לעיטורים, ואפשר מאוד להבחין בין עיטורים, בין נרות נוצרים, לנרות רומיים, לנרות יהודיים, לפי סוג העיטורים. על הנרות במקום הזה מצאו נרות עם פוזות של תנוחות אירוטיות. כן. שמעת את זה כבר קמת, אה? כן. כי זה בינלאומי. כי זה בינלאומי, כן, יש במקומות אחרים גם כן. אז אתם תסתכלו עכשיו משני צדדים. צד אחד מראה את השלדים של הכלבים, יש בו דוגמה של שלט של כלב, והצד השני, תלמדו. אז תעביר, הנה אתה הולך עם זה, אז תעבירו ביניכם את הדוגמאות האלה, אל תשאירו את כל התמונות אצלכם, תעבירו גם לצד השני. אז זה הסיפור של בית הזונות ובית הקברות של הילדים, ואם אני לא טועה, הכותרת של הטיול הזה הבטיחה לכם כל מיני דברים, בין השאר גם מכשפות, נכון? אז הסיפור הזה שייך לתקופה הרומית, המאוחרת, לתקופה הביזנטית, וזה סיפור על המכשפות של אשקלון. זה בעצם שייך כנראה לתקופה החשמונאית, עוד לתקופה הרומית המוקדמת, ושייך לאחת הדמויות המעניינות של חכמי עם ישראל, שזהו שמעון בן שטח. ועל שמעון בן שטח יש ויכוח במשנה, בתלמוד, אם מותר להרוג או להוציא להורג יותר מבין אדם אחד ליום. אז אחד מותר, שניים זה כבר יותר מדי, ואז בא אחד מחכמינו, חז"לינו, ואומר, אבל רבי שמעון בן שטח הוציא להורג 80 ביום אחד. מה הסיפור הזה? אז הסיפור הזה קשור לאשקלון, וזה אחד הסיפורים היותר תמוהים שנמצאים בכלל במקורותינו, וזה הסיפור של חיסול המכשפות של אשקלון, וזה מופיע בתלמוד ירושלמי, במסכת חגיגה, פרק פ"ב ע"ז. אז הוא אומר ככה, מי שאמר שמעון בן שטח נשיא, מעשה אשקלון מסייע לו. יש ויכוח מה היה מעמדו של שמעון בן שטח ומתי הוא בדיוק חי, כנראה בימיו של אלכסנדר ינאי. אמרו לו שאמר, שמעון בן שטח, אם אני נעשה נשיא, הריני הורג את המכשפים. ואתם יודעים שיש כבר בתנ"ך הסיפור על שאול שהורג את האובות והידעונים, וזה דבר שמסתבר שהיו בחברה לכל אורך התקופות. היו, זאת אומרת, ציד המכשפות הגדול, אני יודעת, בסיילם בארצות הברית, זה לא המצאה חדשה. זה קיים בכל התרבויות לכל אורך התקופות, ואומר רבי שמעון בן שטח, יש 80 נשים מכשפות נתונות בתוך המערה של אשקלון, והן מחבלות את העולם. אלא לך אמור לו, אמר להם, מתיירא אני שהוא נשיא ולא יאמין לי. אמרו לו, אם אתם מאמינים הרי טוב, ואם לא, עשה סימן זה לפניו, תן ידך עליך, הוציאה והחזירה, והיא תחזור. בקיצור, יש פה סיפור אם מאמינים לו או לא, לא חשוב. ואז מספרים את הסיפור על רבי שמעון בן שטח, שהיה איש חסיד ויכול לעשות כל דבר, והוא אמר שהוא יהרוג את המכשפות. מגיע שמעון בן שטח לאשקלון ביום סגריר, ונוטל עמו 80 איש בחורים יפי תואר, ונותן בידיהם 80 לבושים נקיים. זוכרים את החליפות בגדים של שמשון? אותו דבר, 80 חליפות בגדים נקיות. הוא נתנם בתוך קדירות, הוא מכניס את הבחורים לתוך קדירות חדשות. הוא כפאן על ראשיהם, זאת אומרת, הוא מכניס להם את הקדירות על הראש. ואומר להם, אצפור, במקום אחר נאמר אשרוק, פעם אחת, לבשו לבושכם. אם אצפור פעם שנייה, היכנסו כולכם כאחד. הוא עושה להם ככה. עכשיו, הוא נכנס למערה, פוגשות אותו, יש 80 מכשפות בפנים, פוגשות אותו מכשפות, והוא אומר, עומד בחוץ, וצועק, אוים, אוים, ככה כתוב, אוים, אוים, אני אחד מכם, תנו לי להיכנס. אז הן נותנות לו להיכנס, והן אומרות לו, איך אתה אחד מאיתנו, ואיך באת הנה ביום סגריר, ואתה לא רטוב מהגשם? אז הוא אמר להם, הלכתי בין הטיפות,
ואז הוא אומר להם, בואו נעשה תחרות. מי מכשף יותר גדול? אתם תגידו מה אתם יכולות לעשות, ואני אגיד מה אני יכול לעשות, ונראה מי מצחיק, מי מצליח. ואז הלך ועמד על פתח המערה, אמר להם אוים אוים, פיתחו לי שמשלכן אני. אמרו לו, אך באת לכאן ביום זה? אמר להם, בין הטיפין הייתי מהלך, ומה באת לעשות כאן? אמר, ללמוד וללמד. למה בית ספר למכשפות. וכל הרוצה יעשה מה שהוא יודע. והייתה כל אחת ואחת מהן אומרת מה שהיא אומרת. אחת אומרת, אני אביא לחם. אני יכולה להביא לחם ועושה הוקוס פוקוס ומביאה פת. ואחרת אומרת מה שהיא אומרת ומביאה בשר. ואמרו לו, אתה, מה אתה יכול לעשות? אמר להם, אני יכול לצפור 2 צפירות או לשרוק 2 שריקות ולהביא לכאן 80 גברים בחורים לבושים בגדים נקיים, והם יהיו שמחים בכן ואתם תהיו שמחות בהם. כמו מכון אבשלום זה נשמע. אמרו לו, כן, אנחנו רוצות. צפה, הוא מקליט אותי כל הזמן. כל מילה. צפר, זה לא להקלטה. צפר פעם אחת ולבשו לבושיהם. החבר'ה בחוץ לבשו את הבגדים. צפר פעם שנייה, כולם קפצו מהקדים ונכנסו כולם כאחד. ואמר, כל הרוצה יכיר בת זוגו. עכשיו מראש הוא אמר להם שברגע שתיכנסו, כיוון שאתם נכנסים, כל אחד מכם יגוף אחת ויטלטלנה מהארץ. זאת אומרת, ייקח אחת וירים אותה ויטלטל אותה, ינתק את המגע שלה מהארץ. כי מסתבר שמכשפות יכולות, הקסם שלהם פועל רק אם הן מחוברות לאדמה. אם הן באוויר, זה לא פועל. אז שכך עסקו של מכשף, טלטלתו מן הארץ, אין הוא יכול לעשות כלום. בקיצור, הוא שורק פעמיים, נכנסים הבחורים, תופסים כל בחור, תופס מכשפה, 80 בחורים, 80 מכשפות, מטלטלים אותם באוויר והורגים אותם ותולים אותם. אז הלכו תענון והלכו וצלבון. שימו לב שבלשון חז"ל הם מדברים על זה שצלבו אותם. זאת אומרת שבעצם תלו אותם כמו שהיה נהוג בעולם הרומי. עכשיו תשאלו את עצמכם, מה זה הסיפור המזעזע הזה? אז האם זה בא לבטא איזושהי סלידה של עם ישראל? עכשיו תשאלו את זה, התקופה היא תקופה רומית. זו תקופת המשנה והתלמוד. אשקלון היא עיר נוכרית, היא לא עיר, תכף נדבר על המהות של חיי האהבה של אשקלון. אשקלון היא עיר נוכרית. אין כאן אוכלוסייה יהודית, לא בעיקרון, ודאי גרו פה יהודים, אבל זאת לא עיר יהודית. יחד עם זה, המרכז היהודי החשוב ביותר נמצא ביבנה. זאת אומרת, זה כלום, זה כמה קילומטרים מכאן. זאת אומרת, אם תרצו, יש כאן התנגשות תרבויות. יש התפיסה של עם ישראל, יש התפיסה של אשקלון, של התרבות הפגנית באשקלון, והסיפור הזה בעצם בא להגיד, היהדות מנצחת. עכשיו, יש המון פרשנות לסיפור, זה סיפור מוזר מאין כמוהו. גם מציג את שמעון בן שטח באור מאוד משונה, אבל בין השאר השאלה היא מה באמת הכוונה. האם הכוונה היא שהיו גם תופעות פגניות אצל עם ישראל, האם המכשפות היו יהודיות או לא, האם זה נגד ההתנהגות הנלוזה של בני אשקלון או של האוכלוסייה היהודית בסביבה, מה הייתה מידת ההשפעה של החיים באשקלון על הסביבה היהודית. עכשיו, למה זה בעיה? כי באשקלון של התקופה הרומית אנחנו מכירים 3 אתרים. אנחנו מכירים את העיר אשקלון, שתיארתי אותה קודם ותכף נראה אותה. יש עוד מקום שנקרא צפירה או משהו כזה שזה פרבר של העיר, ויש מקום שנקרא אשקלון מיומס. עכשיו, המושג מיומס קשור לעיר נמל, ואנחנו מכירים בארץ כמה מקומות שנקראו מיומס, בין השאר שוני. שוני נקראה מיומס. ובמקום שנקרא מיומס נהגו לחגוג חגים פעם ב3 שנים, חג שנמשך 30 יום, שהיה קשור במים וברחצה ובאורגיות, בעירום ובכל מיני תופעות מאוד מאוד מוזרות. יש
טקסט שלם של נוצרי, של יוחנן קריסוסטומוס, שמתאר חגיגות של מיומס, שבהם נשים עירומות היו שחות וצפות בבריכות, וכל מי שהיה רואה אותן היה מתפתה וכו'. אז האם אשקלון הייתה עיר שהייתה ידועה באורגיות שלה, בזימה שלה, כשהפולחן של השטורת ואפרודיטה, והסיפורים על בית הזונות, למרות שבתי זונות כאלה קיימים בכל עיר רומית, והסיפור של המכשפות של שמעון בן שטח, כל אלה יוצרים איזושהי תדמית, בואו נגיד, מאוד מאוד מסקרנת ומאוד גועל נפש, מה שהיה פה בימים האלה. עד היום. עד היום. אתה גר פה, לא אנחנו. נראה לי שנורא נוח לכם, אז אנחנו הולכים עכשיו לאוטובוס לאכול. מה הבעיה? שירותים. יש שם בטח, כן, שתבוא למרכז שם איפה שם. נמצאים עכשיו במרכז, אתם עם הגב אליי אז לא תשמעו, במרכז של העיר הרומית. העיר הרומית כנראה מתקופת מה שנקרא הקיסרים הסבריים, לבית סוורוס, סוף המאה השנייה, ראשית המאה השלישית, שאז באמת... לספירה, זו תקופה רומית מאוחרת. וזה למשל, כל פעם שאתם רואים בארץ חפצים או מבנים שיש בהם אלמנטים של שיש, אתם יכולים להמר בביטחון של ארכיאולוג ידען, שזה מהתקופה של המאה השלישית, סוף המאה השנייה, התקופה רומית מאוחרת. לפני זה אין שיש בארץ, אין שיש בארץ בכלל. אתם יודעים, מה שמוכרים לכם בתור שיש זה לא שיש. אז גם לא ביפתח ובטח לא בחברון. אז כשרואים פה כותרת קורינטית, יפהפייה, עשויה משיש, והבסיס הנהדר, דמוי הלב שלה, אז אתם יודעים שזה מהתקופה הסברית, או לא, גם בקיסריה, בכל המקומות האלה, זה יבוא מאוחר, שהאימפריה הרומית נמצאת בשיאה. עכשיו פה, כמו שאתם רואים, יש מבנה שלא שרד ממנו הרבה, אבל מה שאפשר לראות זה שיש לו טורי עמודים, והיו לו כנראה 4 טורי עמודים, מה שאומר שזה היה מבנה מאוד מאוד גדול, מאוד גדול עם מפתח מאוד רחב, שהיה צריך לקרות אותו בין טור עמודים אחד לשני, בין טור אחד לשני, ואז את האמצע. בעיקרון הקירוי היה מקורות עץ ורעפים כנראה. עכשיו, המבנה הזה הוא כנראה בגלל העובדה שבקצה הרחוק שלו יש כזה בור חצי עגול שנראה כמו אבסיס. המבנה הזה הוא מבנה של בזיליקה, אבל אל תטעו, זה לא מבנה נוצרי וזה לא כנסייה. המילה בזיליקה באה מיוונית, מלשון בזילאוס, מלשון מלך, וזה מבנה חילוני רומי, שבדרך כלל שימש כבית המשפט העירוני, כמקום שבו ישב נציג הממשלה שהיה יושב בגומחה הזאת ומנהל את חיי העיר, ובכל עיר רומית גדולה יש בזיליקה. לימים כשהכנסייה התמסדה במאה הרביעית ואילך, והייתה זקוקה למבנים רחבי ידיים שיוכלו להכיל את הקהילות שלהם, הם פשוט אימצו את התוכנית של הבזיליקה, ולכן זה נהפך לשם נרדף,
למבנה של כנסייה, לכנסייה. אבל לא, בזיליקה זה מבנה חילוני, זה לא מבנה, המקדשים הרומיים נראו אחרת לגמרי, ויש לנו בזיליקות, למשל יש בתי כנסת בגליל וכולי שהם בזיליקות, כי זה פשוט מבנה שמאפשר בגלל שיטת הבנייה עם טורי העמודים, זה אפשר ליצור מבנה מאוד רחב, שיכול להכיל כמות גדולה של אנשים וגם לקרות אותו. עכשיו הבזיליקה הזאת וקבוצה גדולה של פסלים שהייתה תמיד שם, מי שהכיר את אשקלון פעם יודע שהיה שם בור, ובתוך מין בור כזה חצי עגול שהוא כנראה בכלל אודיאון, שזה מין תיאטרון קטן. עכשיו העבירו אותם, אנחנו תכף נראה לראות איפה הם מוחבאים באיזושהי פינה. אז התגלתה פה קבוצה שלמה של פסלים של אלוהויות, שתכף נראה אותם, ושל קיסר רומי שכבר איננו, והגילוי הזה נעשה כבר במאה ה-19 על ידי אחת הדמויות היותר תימהוניות, ואתם יודעים שארץ ישראל הייתה משופעת בתימהונים, אבל זאת הייתה אחת הדמויות היותר תימהוניות שהסתובבו כאן, שזאת הגברת הזאת. הגברת הזאת, כן, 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 כולם, תכף אני אראה לכם אותם. זאת הגברת הזאת, לא אחרת מאשר ליידי הסטר סטנהופ. ליידי הסטר סטנהופ הייתה בת למשפחת אצולה, היא נולדה בסוף ב-1780, משהו כזה, בסוף המאה ה-18. מה זה היה? אוי שבוי. למה זה נדלק פתאום? זה ליידי הסטר. יש לה מה להגיד? לא, היה לה מה להגיד בכל מיני תחומים. אז ליידי הסטר הייתה בת למשפחת הציגלים, משפחת צ'אטם. היא הייתה אחייניתו של ויליאם פיט, שהיה ראש ממשלת אנגליה בראשית המאה ה-19. היא גם ניהלה את משק הבית שלו. לא ברור אם היא הייתה אי פעם נשואה או לא, אבל מתישהו באיזשהו שלב נמאס לה להיות המארחת הרשמית של ראש הממשלה. היה לה הרבה כסף, והיא יצאה לסיור במזרח, כמו שנהגו לא מעט אנגלים באותם הימים. היא הייתה מלווה בפמליה לא קטנה, גם איזה גבר חלומות, וגם הרופא שלה, שנקרא דוקטור מריון, והוא זה שגם תיעד את הרפתקאותיה. והיא הסתובבה במזרח הקדום. יש תיאור מדהים של הביקור שלה בפלמירה, שהיום אתם יודעים זה כל הסיפור הנורא של הפיצוץ של דאעש, גם שם דאעש מפוצץ, לא רק בבריסל כמו שאני שומעת היום. אז יש תיאור שלה שהיא באה לפלמירה ומכתירים אותה שם מלכת הבדואים, מלכת המדבר. היא טיפוס, ואז היא מגיעה לארץ ישראל. היא מגיעה לארץ ישראל והיא טוענת שהתגלגל לידה כתב יד של נזיר מימי הביניים, ובכתב היד הזה של הנזיר, בלטינית, מסופר שיש בארץ 3 מטמוני זהב אדירים, שאחד מהם באשקלון, אחד בעזה ואחד אני לא זוכרת איפה. והיא מחליטה לבוא לאשקלון לחפש את המטמון. היא מנהלת משא ומתן עם הסולטן, והסולטן תמורת חצי-חצי, היא מבטיחה לו חצי מהזה, הוא מסכים, הוא שולח לה ליווי לארץ, ומי שמחמוד פשע הזה, השליט העות'מאני באותם הימים בארץ, נותן לה ליווי, היא פוגשת אותו בעכו, והוא מגלה לה שבאשקלון באמת יש דברים מופלאים, כי הוא באותו זמן חופר בעכו ולוקח מעכו עמודים כדי לבנות באמצעותם את חאן אל-אומדן. אם אתם מכירים בעכו את חאן אל-אומדן עם השעון, עם העמודים מסביב, הם מפה. והוא עוזר לה, נותן לה גדוד צבא שילווה אותה, היא מגיעה ליפו, ומנהלת ביפו משא ומתן עם עוד אחד מהמפורסמים של יפו, אבו נבוט, שהיה השליט של יפו באותם הימים, שהיה, אתם יודעים, הוא היה מרביץ לכולם בנבוט, לכן קראו לו אבו נבוט. יש עליו הסיפור המפורסם שהוא סגר לא נתנו לו להיכנס, הוא ציווה כל פעם לסגור את השערים של יפו ולא לתת להיכנס, ויום אחד הוא אחר להיכנס, אז השומרים לא רצו לתת לו להיכנס, אז הוא הרביץ להם בנבוט, בזה שהם לא נתנו לו להיכנס, אבל אחר כך הוא נתן להם פרס בזה שהם היו שומרים כל כך טובים, וגם הוא לקח עמודים מאשקלון שנמצאים בחצר של המסגד הגדול ביפו,
עד היום, אתם יודעים איפה המסגד הגדול למטה. אז בקיצור, היא מתיידדת עם אבו נבוט, מבטיחה לו גם חצי מהחצי שלה של האוצר, והם מגיעים לאשקלון, הוא שולח את החופרים, הם מגיעים הנה, הם מסתובבים פה ערב לפני שמתחילה החפירה, הם עושים טקס רב רושם שבו הם שוחטים תרנגול ומעלים אותו לקורבן, ואז מתחילה החפירה, חופרים, מה מוצאים? עמודים, כותרות ופסלים. בין השאר מוצאים פסל כנראה של קיסר, מאוד מרשים, כי יש סרטוט שלו, הרופא שלה צייר אותו. אז מראים פסל של קיסר, מוצאים פסל של קיסר, והיא כותבת בזיכרונות שלה, שכדי שלא יחשדו בה, שהיא בריטית קולוניאלית שרוצה רק למצוא פסלים ולקחת אותם למוזיאון בלונדון, אז היא תנפץ את הפסל. והיא מנפצת את הפסל לחתיכות, בין השאר כי החברים שלה חשבו, אלה של אבו נבוט, חשבו שהזהב מתחבא בתוך הפסל. ניפצו את הפסל, אין יותר פסל, גם אין מטבעות זהב. היא בילתה פה שבועיים, חפרה את כל השטח הזה, מה שהיא מצאה מסתובב פה עד היום, אבל זהב אין. אז ליידי הסטר, אחרי שהיא התייאשה מלמצוא את הזה, יחד עם את האוצר, אבו נבוט לא אהב אותה יותר, גם... רבותיי, תתנהגו יפה, עכשיו ההנהלה הגיעה. אז בבקשה. אז אל תספרו מה גיליתי לכם כל הזמן. אז בקיצור, ליידי הסטר עזבה את ארץ ישראל, בדי בבושת פנים ובאכזבה מרה, קנתה מנזר חרב בלבנון, במקום שנקרא דיר ג'ון או משהו כזה, ושם היא בילתה את אחרית ימיה ושם היא גם מתה. וכתבה, ומריון הרופא כתב את זיכרונותיה, ורבותיי, היא אחת הגברות הכי מופלאות שהסתובבו במזרח הקדום, והודות לה נחפרה אשקלון, וזה החפירה שלה. אז עכשיו אנחנו ככה תציצו על הדברים שיש פה, ואנחנו נלך מהצד השני לראות איפה החביאו את הפסלים שהיו פעם במקום שבו הם נמצאו, ועכשיו, למה מחביאים אותם? לא באמת. הם מכינים, א' רוצים, מסתבר שאיפה שהחזיקו את הפסלים קודם זה היה אודאון, אז רוצים לשחזר אותו, וגם מכינים עכשיו במוזיאון ישראל תערוכה מאוד מאוד גדולה על תולדות אשקלון, שלכשהיא תתחיל, אז כדאי לכם ללכת, היא תהיה במוזיאון רוקפלר, אז רוצים להעביר חלק מהפסלים לשם. אז בואו נלך לראות את אז הפסלים שהם לא במצב מי יודע מה, והם כנראה כבר עברו טיפול של מה שנקרא איקונוקלזמוס, זאת אומרת, הורידו להם את הפנים, כנראה בתקופה המוסלמית. יש פה שני פסלים שתפעילו דמיון, תעמידו אותם. ואז יש פה דמות אישה, תראו עם הבגד הרומי, עם הקשר מתחת לחזה, עם הכפלים הנהדרים, הכנפיים, יש לה כנפיים, יש לה כתר, ויש לה לולב כזה, ענף תמר ביד, וכאן יש לנו גברת דומה, עם בגד קצת אחר, גם כן עם כל הכפלים הנהדרים האלה, זה ברמה הפיסולית, אלה פסלים באמת ליגה א', גם לה יש כנפיים מאוד יפות. גברת רומית, עם כנפיים. מה זה היא עומדת? הן עומדות, תכף אני אגיד. גברת רומית עם כנפיים, זאת בדרך כלל אלת הניצחון ניקה. היוונית, או כמו שקוראים לה בעולם הרומי, ויקטוריה, זה אותו דבר. ניקה, אלת הניצחון. כמעט בכל עיר היו מציבים פסלים של ניקה לבטא את השלטון. אז פה יש שתי ניקות מאוד יפות, מאוד מעניינות, מאוד מיוחדות. זאת יש לה משהו עוד מעבר לזה שהכנפיים שלה נהדרות. היא עומדת, ופה צריך קצת לרדת, אז תשימו לב שיש פה מה שנקרא פדסטל. יש פה מין מעמד כזה שעליו היא עומדת, ואז רואים את דמותו של אטלס, שנושא את העולם על כתפיו, גבר שרירי ועירום, יש בעיה עם הפרופורציות, כמה היא גדולה וכמה הוא קטן, אבל הוא עומד הוא מחזיק על כתפיו את כדור הארץ, ואז עליו עומדת ניקה. זאת אומרת, יש פה, אם תרצו, סיפור מיתולוגי שלם, אטלס, העולם, ניקה למעלה, הכל מצוין, הנה הניצחון, הנה אנחנו מתארים את הסיפור שלנו. אז הם
וזה באמת פסלים ברמה מאוד מאוד גבוהה, מאוד יפים. אתם רק צריכים לתאר לכם את מרכז העיר עם הפסלים הנהדרים האלה עומדים. עכשיו יש פה פסל נוסף, לכנפיים, ויש לה ילד קטן על ידה. עכשיו אנחנו מכירים אותה גם כן מן העולם הרומי, זוהי איזיס. עכשיו זוכרים שדיברתי קודם על העניין הסינקרטיסטי של אימוץ דתות אחת אחרי השנייה. עכשיו הרומאים מאוד אוהבים, כשהם נכנסים למצרים, הם מאמצים חלק מהאלוהיות המצריות. איזיס בעולם המצרי היא אלת פריון. אז בעצם הרומאים מאמצים את איזיס כאלת פריון ומראים אותה בדמות אישה שעל הראש, כמו ניקה, יש לה בעצם כתר שמדמה את החומות של העיר. איך אנחנו יודעים אבל שהיא איזיס? אז זה מאוד מעניין, כי איזיס בעולם המצרי ילדה ילד שנקרא הורוס, שהוא יהיה בעצם המלך החי. והוא הבן של איזיס ואוזיריס, שהוא מלך עולם המתים, שהוא המלך המת. ולילד קוראים הורוס, והורוס מסמל את המלך החי במצרים. עכשיו אנחנו נמצאים בתקופה הרומית, הורוס הוא כבר לא כל כך רלוונטי. אז לאיזיס עושים, איך נגיד, הסבה לעולם הרומי, להורוס קוראים הרפוקרטס, והוא נהפך לאלוהות מגוננת, אלוהות רפואה וכל מיני דברים כאלה. אז הנה יש לנו כאן את איזיס והילד הקטן שלה, הרפוקרטס או הורוס. אז הנה אם דיברנו על ערבובי הדתות שכל כך מאפיינים את אשקלון, אז הנה בתקופה הרומית המאוחרת עוד ממשיכים לערבב את הדתות. ניקה שהיא יוונית, רומית, איזיס המצרית, הרפוקרטס, כולם באותה סביבה לפולחן עירוני. אז יש לנו פה כל בסיסי העמודים וכולי, רק תארו לכם כמה העיר הזאת הייתה מפוארת, שהיו בה עמודי השיש האלה ובסיסי השיש ועמודי הגרנית וכל הפסלים המפוארים האלה. זאת הייתה עיר מעניינת במיוחד. דלי, לא התגלגלה אחר כך לנצרות גם? בבקשה? איזיס לא התגלגלה גם לנצרות? מאיזיס? כן. תראה, בסופו של דבר מריה היא גלגול של אלוהיות, תראו, מריה היא גלגול מעניין של אלוהיות הפריון, היא בתולה. אבל יש לנו גם בעולם היווני ארתמיס, שהיא בתולה ונהפכת לאלת פריון. למשל, הדמות שראינו במטבע גם אפרודיטה בתולה וגם אתנה עם האשכים התלויים, זה ארתמיס, שנהפך, היא בתולה, ולא בכדי מריה בתולה. זאת אומרת, הגלגול של תפיסת, עם מי דיברתי בדרך? עם אביבה, אני חושבת, על תפיסת האלוהות הנשית כאם כל חי, כמביאת חיים, כאם הפריון, בתולה, לא בתולה. אם אתה מצליח להביא צאצאים ללא מגע זכרי, אז זה מגדיל את איכות הפריון. איכות הפריון, אבל את איכות היכולת הנשית. והיכולת הנשית להסתדר לבד. בבקשה, אביבה, נראה להם, אה? גיל. אז אם אתם זוכרים, כשראינו את המבנה המוסלמי הקטן הזה שככה היה מאוד פוטוגני על התל, אז אמרתי שהוא אחד מהמבנים שאולי שימשו כמבנה הזרה. עכשיו אנחנו מכירים לאורך רצועת החוף מבנים שחלקם אמיתיים במרכאות וחלקם לא, שבעצם נבנו על ידי הממלוכים אחרי שהם כבשו את ארץ ישראל מידי הצלבנים וסילקו אותם, והיו מעוניינים למנוע כל אפשרות. אני אזכיר לכם שהיו כמה וכמה מסעות צלב, ואחרי סלאח א-דין שחשבו שנגמר הסיפור הצלבני, הוא חזר עוד פעם. אז החרדה הזאת שמה צלבנים כאלו או אחרים יגיעו דרך הים ויכבשו פעם נוספת את ארץ ישראל, מאוד הטרידה את הממלוכים, והדרך שלהם לעשות התראה מוקדמת הייתה לבנות אתרים של עלייה לרגל על חוף הים, בהנחה שאתרי עלייה לרגל בעצם יבטיחו תנועה של אנשים
יוכלו לשמש, אוי, אני רואה פה איזו ספינה וזה, ולטלפן למפקד ולהודיע שיש סכנה. אחד מהמבנים האלה זה המבנה הזה, שמכונה שייח עוואד, ואמור לכאורה להיות מקום קבורתו של איזשהו קדוש שקראו לו שייח עוואד. אין קבורה, אין קדוש, אבל המבנה הוא מבנה, והוא בעצם בנוי כמו מבנה קבורה, והוא שימש מקום לעלייה לרגל, ובעצם שומר על כל רצועת החוף הדרומית הזאת. קצת צפונה יש עוד אתר כזה שאתם מכירים אולי בנבי רובין, מה שמכונה, יש שם גם כן מין קבר שייח, ומסורת שאומרת שראובן קבור שם, אז זה מני רובין, והזכרתי קודם את סידני עלי, זה אותו דבר, זאת אומרת, זו אותה מתכונת, זה בעצם מתקנים להתראה מוקדמת. עכשיו, המבנה הזה, למרבית הפלא, לא נהרס, והוא השתמר במצב מאוד יפה, והיום הוא נראה מבנה ממש ממש רומנטי, היו לו שתי כיפות, ויש לו כיפה שהייתה פעם מסוידת לבן, אם עומדים מרחוק, רואים אותה. לימים, יעקב רכטר, הארכיטקט הידוע, התבקש לתכנן בית מלון על חוף ימה של אשקלון במקום הזה, והוא תכנן את הולידיי אין, מה שהיום הולידיי אין, את המלון הזה, שאנשים תוהים למה המבנה המשונה העגול הזה. אז בעצם רכטר עשה פה דבר נורא נורא יפה, הוא חיכה, היום לא אומרים ככה, הוא שוחח, התכתב עם המבנה של שייח עוואד, ושני המבנים האלה משוחחים זה עם זו, או אני לא יודעת איך נגיד את זה. בכל אופן, הוא מאוד יפה, יש מפה תצפית נהדרת. תסתכלו על הים הנהדר, ראינו כבר היום את הים. אבל בכל זאת יש שם קבר בפנים. ומה? יש קבר. כן, לא, אבל זה בלוף. שמשתתפות על הקבר של שלשון. כולה למה? לקרחת, אני יודעת. אז ככה, אנחנו נמצאים בעצם בחצר של המרכז של הפרידר, שאני מזכירה לכם, שלמה קודם סיפר, שבשנות ה-50 בנו כאן שכונה דרום אפריקאית, יעני לא שיכון עולים, היא באמת הייתה באיכות אחרת לגמרי, ותוך כדי חפירה של יסודות לבתים, יש סיפור מאוד משעשע של מי שהיה אחראי על הבנייה באשקלון, שהיה לו טלפון השכם בבוקר, שהפועלים אמרו לו, תשמע, מצאנו משהו נהדר עם שיש, עם פרצופים, וזה, מה לעשות עם זה? והמזל הוא שהאיש הזה בעיניו ראה את הדברים, ראה שיש כאן סרקופגים, וגם דאג לשמר אותם ולא לזרוק אותם, כי יש לנו לא מעט מקומות שחששו שמוצאים התקרות וזה ישבש את הבנייה, ואז העלימו אותם, סילקו אותם, קברו אותם, שברו אותם, עשו כל מיני דברים. עכשיו בעצם מה שמצאו פה, מצאו כאן בית קברות די גדול, שהיה כנראה שייך לעשירי אשקלון, כי נמצאו כאן סרקופגים. עכשיו אנחנו אומרים סרקופג, פירושו ביוונית אוכל בשר, כי האמינו שכשתומנים אדם בארון קבורה מאבן, והיו, אני יודעת, אחרי שנה, שנתיים, מסתכלים בארון והיו רואים שהגופה נעקלה. אז הניחו שהארון הוא זה שאכל את הבשר, ולכן קראו לארון הקבורה מהאבן סרקופג. זו הייתה שיטת קבורה רומית, ארונות קבורה מאבן. באיזשהו שלב, עם ישראל, בתקופת המשנה והתלמוד, אימץ את שיטת הקבורה הזאת. מי שמכיר את בית הקברות של בית שערים למשל, שם יש הרבה מאוד סרקופגים של קבורה יהודית, עם סמלים יהודיים וכו'. כאן זה בית קברות רומי לכל דבר, ואיכות הארונות שמוצאם כנראה מאסיה הקטנה, אבל הם נעשו בבתי מלאכה שלא בארץ ישראל, רובם הגדול. עכשיו אפשר לראות, יש ארונות קבורה פשוטים, זה הכל תלוי במעמדו הכלכלי של הבן אדם.
אם תסתכלו על הארונות הפשוטים יחסית, איפה שסיסו עומדת וכולי, הם מסותתיים, הם לא מאותרים, ויש להם צורה, תסתכלו על השני שהוא קצת יותר רחוק, הבחורה עם הכובע הכחול עומדת על ידו, אז תראו שבעצם יש לו צורה של בית. נכון, יש לו צורה כאילו אמבטיה, אבל זה יש גג, שזה גג שיש לו 4 אקרוטריות, זה נקרא כאילו 4 פינות, שזה אנחנו מכירים במקדשים רומים, ואנחנו מכירים גם בבתי מגורים רומים. זאת אומרת, יש כאן משהו שהזל בעצם שואף להיקבר במקום שיראה כמו הבית שלו, להמשיך את חיי הנצח שלו במקום שיש בו בית. עכשיו, הרבה פעמים העיטור על הארון היה על גבי המכסה שלו, וכאן יש לנו דוגמה נהדרת, מאוד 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 יפה, של ארון קבורה של זוג, ומראים לנו כאן את הגבר ואת האישה, ושוב אם תסתכלו על איכות העבודה של הגילוף בשיש, איך כפלי הבגד נופלים, כאילו זה באמת היה בד אמיתי, כשמה שחסר כאן כמובן זה הראשים שלהם, שפשוט הראש לא תמיד זה השחתה מכוונת, הרבה פעמים פשוט הוא תלוי על הצוואר, אז זה תלוי על בלימה, אז הוא נופל. הסצנה הזאת בדרך כלל מראה אציל רומי, שככה, תשימו לב, הם שוכבים בהסיבה, כמו בליל הסדר, ככה, על הקלינה, על הספה, בדרך כלל בסצנות כאלה רואים שלגבר יש ביד מטפחת, ואת המטפחת הזאת, כשהיה מתחיל המשחק למשל באמפיתיאטרון של הגלדיאטורים, אז הסימן להתחיל את זה לא המשרוקית של השופט, אלא המנהל המשחקים היה מפיל את המפית, זה היה סימן, זה הייתה מין סצנה שגם אנשים שלא ניהלו משחקים היו מציגים את עצמם בפוזה הזאת שהם מנהלי משחקים. בכל אופן, כאן הוא ארון מאוד יפה, כי בצד יש לנו גם 2 דמויות מקסימות שהם כנראה אל נהל ונרעידה. זאת אומרת, אלה דמויות מיתולוגיות שקשורות למיתוסים של הנהרות ושל המים. אתם רואים שיש שם צדפים וזה דמויות מיתולוגיות כאלה. בעצם, אם תרצו, אלה רוצים בעולם הבא שיהיה להם ככה. קוברים לפעמים 2, בסרקופג אחד לפעמים שמים 2? כן, הרבה פעמים, אבל לא תמיד. אבל יש לה אופציה. עכשיו, 2 הסרקופגים הבאמת מפורסמים זה מה שנמצא כאן מתחת לסככה, והם יוצאי דופן. הקומפלקס זה המרכז, החצר, זה היה פעם חצר המוזיאון של אשקלון, שלא בדיוק, אני לא יודעת מה איתו, וזה המרכז של הפרידר. זה המרכז של הפרידר? כן. וכאן יש לנו הסרקופגים שאולי נחשבים ליפים ביותר שהתגלו אי פעם בארץ, והם באמת מרהיבים ביופיים. יש לנו כאן סצנה שקודם כל תסתכלו על השיש, הוא עשוי משיש מאוד משובח, מאוד מאוד טוב, והוא מראה קרב. הוא מראה קרב בין אנשים עירומים עם טלטלים ועם טוגות כאלה, ובין חיילים שיש להם מדים וקסדות עם סוסים. הכי מעניין זה להסתכל על הסוסים ולראות אם תרצו את הבעות הפנים של הסוסים, וגם תשימו לב להבעות הפנים של הלוחמים, שהנה הסוס הזה שהוא בעצם נהרג, הוא ממש בפרפורי הגסיסה שלו. תראו על הדמות הזאת ששוכבת מתחת לסוס ולמעשה נמעך, הדמות הזאת שמנסה לתקוע משהו בגב של הלוחם והוא כאילו בשארית כוחותיו. עכשיו זה מסמל את הקרב בין הברברים או הגלטים בעצם לבין הרומאים, וזוהי סצנה שחוזרת בהרבה מאוד סצנות אומנותיות רומיות, שחוזרת אחורה לסצנות שלקוחות מן העולם היווני, שמראה בעצם את המאבק בין העולם של הציוויליזציה של העולם היווני ואחר כך רומי מול פראי האדם, מול העמים הבלתי מתורבתים שמשתנים מדי פעם. זאת אומרת, זה יכול להיות יוונים או רומאים, וזה יכול, הדמויות למשל יהיה הפרסים בעולם היווני, ואחר כך אצל הרומאים זה יהיה הגלטים. הגלטים זה הקלטים או הגלים
שיוליוס קיסר נלחם בצרפת נגד הגלים, והם רואים בהם פראי אדם ארוכי שיער, כי הם לא מתגלחים והם לא מסתפרים והם לא מתלבשים, אז הם נראים, הם הווילדחייס. אז בסופו של דבר כמובן הרומאים עם המדים שלהם, עם הסדר של הציביליזציה, עם הקסדות, הם אלה שמנצחים. ברמה האומנותית זה באמת יוצא מהכלל ברמת האיכות. עכשיו יש פה גם כל מיני פטנטים של האומן. תסתכלו למשל על הלוחם המת הזה, בעצם הוא כבר מת, תראו את הראש שלו. עכשיו תראו, היד שלו רפויה, אבל אם היו משאירים, יד אחת מחזיקה במגל, היד השנייה בעצם צריכה להיות תלויה באוויר, אבל אם היא תהיה תלויה באוויר היא תיפול, היא תישבר ותיפול. אז כאילו שמים לו משהו שנראה כמו חרב, אבל זה לא חרב, זה בעצם חתיכת אבן בשביל להחזיק את היד שהיד לא תיפול. אותו דבר קיים גם פה דרך אגב, מה שנראה כמו חרב. זאת אומרת, יש פה גם כל מיני פטנטים. עכשיו, מבחינה אומנותית גם תשימו לב שיש פה עומק, יש פה כמה שכבות, זאת אומרת, יש השכבה של הרגל, ואחר כך הסוס, ואחר כך יש לנו את זה שלמטה, וזה שמאחור. אז זאת אומרת, כל העסק הזה הוא ברמה. אין בארץ, נמצאו בקיסריה גם כן סרקופגים מאוד יפים, אין אף אחד שמשתווה ברמה האומנותית לסרקופג הזה. אחד כזה מצאו? אחד כזה יפה ברמה הזאת. לא, לא, אין עליו שם. עד כמה שאני זוכרת, אין עליו שם. אנחנו יכולים להמציא. בביטחון טוטלי. עכשיו אתם רואים כאן את ההמשך של אותו סיפור, כן, גם כאן של המאבק הזה. עכשיו, העניין של ההשתמרות מאוד תלוי איך זה נמצא, אם זה היה קבור או לא. מה שהיה חשוף על פני השטח, או קרוב לפני השטח, משתמר בצורה הרבה יותר גרועה. בצד הזה יש לנו סצנה של אריות, זה מול זה, מין קרב איתנים של אריות. עכשיו, אבל אין בחרס, רוב הארון השני הוא גם כן מאוד מעניין, הוא ארון שוב, גבורה, אתם רואים, יש את הזוג הזה, תראו מאחור איך הוא מחבק אותה. יש לנו את הסצנה של החיות, חיות הטרף, זו מול זו, שהן עומדות מול האמפורה. הסצנות הארדיות של הגריפונים האלה, של בעלי חיים דמיוניים, זה חצי ציפור, חצי רגליים של אריה, מחונך, עומדים מול האמפורה. אבל החזית תהיה תמיד הצד עם הסיפור היותר מעניין, ופה יש סיפור מיתולוגי ממש מופלא. אז הנה אתם רואים את הזוג, והנה רואים את המפה שלו, את המטפחת, או זה לא מטפחת, זה שקית של כסף. ואתם רואים שבפינות היו גם פוטי כאלה, היו אירוסים קטנים. זה חיה? אבל מה שחשוב זה הסצנה הזאת, וזה אולי עוד יותר מפורסם מן הארון ההוא, כי הוא מספר סיפור מיתולוגי מאוד ידוע. אז קודם כל, משמאל ומימין, יש כנראה הזלים, הגברת עם הבגד הרומי שלה ודון, שהם בעלי הקבר, ואילו הסצנה המרכזית מספרת את אחד מסיפורי המיתולוגיה הכי ידועים, וזה החטיפה של פרספונה. זאת אומרת, יש לנו את הדס, הבחור הזה, שבמרכבה, יש לו כאן מרכבה, הנה הסוסים האבירים שלו, והנה אנחנו רואים את הדס כאן, והדס מסתובב לו, הוא אל השאול, הוא מחפש אישה, הוא מסתובב, מי שיהיה בסיציליה בספטמבר בטיול של המכון, נגיע למקום שנקרא אנה, שזה בראש, זה ההר הגבוה בסיציליה, ושם בשדה יצאה פרספונה לסוח באחו, והגיח הדס מן השאול, היה פתח במרכבה שלו, ראה את פרספונה היפה, חשק בה, תפס אותה, ובעצם לקח אותה וחטף אותה, והביא אותה לשאול. ופרספונה הייתה אימא, דמטר, שהיא הייתה אלת הפיוליון והמחזוריות של הטבע, ודמטר נורא אהבה את הבת שלה ולא הייתה מוכנה להיפרד ממנה ועוד להתחתן עם הדס וזה.
ודמטר דרשה מזהוס שיחזיר את ביתה, זהוס אבי האלים. וזהוס התמהמה, לא כל כך, הוא לא רצה להתעסק עם האדס, ופרספונה, דמטר פתחה, הם כולם אחים, דמטר פתחה בשביתה, ואמרה כל עוד שלא יחזירו את ביתה, היא לא תמנע מן האדמה להניב את פריה, והאדמה לא הניבה, והיה רעב גדול בארץ, והתושבים בחרו, וזהוס הבין שצריך להפיס את דעתה של דמטר, ובסופו של דבר הגיעו לפשרה יוצאת מהכלל. פרספונה תהיה חצי שנה עם בעלה האדס וחצי שנה אצל אמא דמטר, וכולם יבואו יחזור הפריון לעולם. ואגב, הסיפור הזה על המחזוריות של הטבע, שחצי שנה מוות, הקיץ, וטומנים את הזרעים באדמה זה כמו לקבור, וצריך לחכות ולא לדעת אם הם ינבטו ובסופו של דבר האדמה תיתן את פריה. זוהי המחזוריות של הטבע. איזיס היא אלת, שהזכרנו קודם, היא אלת המחזוריות המצרית, ובארץ סגדו לתמוז או לדומוזי, שהוא אותו דבר, הוא רק אל ולא אלה, שמבטא שהיה מת לחצי שנה וקם לתחייה לחצי שנה. זאת אומרת, זה העניין הזה של חרדת החקלאי לתנובה של השנה הבאה, והעניין של המחזוריות של הטבע. אז הנה, ועכשיו ברמה האומנותית, שוב, זה פיסול אדיר. תראו את התנועה של האדס, ובייחוד של פרספונה עם הגוף בצורה כזאת. עכשיו, מי שפותר את הבעיה זה מרקורי, הרמס, שליח האלים, שזהוס שולח אותו כדי למנהל את המשא ומתן בין האדס לדמטר. אז אנחנו רואים את הרמס עם כנפי קפיצת הדרך קשורים לקרסוליים שלו, עם האדרת שלו, עם השקית של הזה, ולמטה אנחנו רואים את הכלב בעל 3 הראשים, שזהו קרברוס. ותשימו לב לעוד דבר, לתרנגול, התרנגול הזה, החמוד הזה, התרנגול הזה מסמל את התחייה, אולי בגלל עניין הביצים, את התחייה, ואתם רואים שיש פה גם שקית של כסף, כי להרמס הוא היה גם אל הסוחרים והגנבים, אז היה לו תמיד שקית עם כסף, אז במקרה הזה היא נפלה לו מהיד, ויש לנו פה סל מלא פירות, שזה כמובן פרי האדמה, הלפיד שנופל מידיה של פרספונה. זה סצנה נפלאה שמאוד מוכרת במיתולוגיה היוונית, וכאן היא שוב ברמת פיסול. זה פחות מורכב מהפיסול של המלחמה, אבל זה מאוד מאוד יפה, והנה הזוג הזה שמישהו השחית את הפרצוף שלהם, בכוונה כנראה. אז מה יש להרמס ביד? האטריביוט שלו זה לא עמות עם שני יש לו קדסאוס כזה, כן, זה מה שצריך להיות. אנחנו לא יודעים, יש לו משהו נראה שזה קרח, ואני לא יודעת מה. צריך, לא, אבל היה לו משהו ארוך יותר. לא, אבל צריך להיות הדבר הזה כמו הסמל של הרופאים, הקדסאוס הזה. לא, של הרופאים זה אחד, ולא יש עם 2. כן, אז זה היה צריך להיות לו, פה זה חסר. מאיפה היה להם כסף לכאלה דברים? זאת הייתה עיר מסחרית, מאוד מאוד עשירה. סחרו פה ביין ובבצלים ובכל מיני דברים כאלה, ורומאים עשירים יכלו להרשות לעצמם ארונות כאלה, וזה הזמינו מחוץ לארץ, זה לא עשו בארץ. זאת אומרת, היו מביאים את זה גמור לארץ. יאללה, בואו. מה? זה לא מושחת אלא פשוט לא מושלם? יכול להיות. גליה, פה יש משהו שנפל, זאת אומרת, זה רק מראה באיזה, זה כאילו נפל. את יודעת מה, זה נראה שנפל לאחרונה, כן. זה הגלגל של המרכבה. זה הגלגל של המרכבה. אבל עוד קצת יפלו עוד דברים ועוד דברים, וזה לא שומרים על זה. תראי, סוגרים את זה ולא נותנים להיכנס.
טוב, חבר'ה, אפשר להיכנס? יש פה יש שלט כאן, כל הסיפור מסופר כאן. צריך להוריד את הכובע עכשיו? כיוון שזה אתר מוסלמי, זה גם לא פשוט צריך להוריד את הנעליים. מכל האתרים המוזרים שיש בארץ, אני חושבת שזה יכול להיכלל בעשירייה הראשונה, אולי בחמישייה. אנחנו נמצאים במקום שנקרא משהד שייח חוסיין. משהד פירושו אתר זיכרון או אתר עדות לשייח חוסיין, והסיפור של שייח חוסיין הוא סיפור גם הוא הזוי למדי. שייח חוסיין היה בנו של עלי, הנכד של מוחמד, וכשהתחילו המאבקים על הירושה, הזמינו אנשים בעיראק, בעיר שנקראת קופה, את חוסיין, שהיה אחד מהיורשים המוכרים של מוחמד, הזמינו אותו לבוא אל העיר שלהם. אבל באותו זמן, אחד היריבים של עלי, מועאוויה, הזעיק את בנו יזיד ואמר לו, תשמע, חוסיין מתכוון להגיע לקופה, כדאי לעצור אותו בדרך. והשיירה של חוסיין, שכללה נשים וטף וזקנים וכולי, נעצרה על ידי יזיד. זאת אומרת, זה מלחמות אחים בתוך זה מה שטוב זה שאת באמצע. אוקיי? אז בקיצור, היזיד מנסה, עוצר את השיירה של חוסיין, ומתנהל קרב שנערך 10 ימים. חוסיין לא נכנע כל כך מהר, עד שבסופו של דבר יזיד מחסל את חוסיין וכל האנשים שלו, הוא נהרג וראשו נערף, וכולם מתו. ואז עלי, שהיה מי שנקרא האימאם הרביעי, נהפך לאימאם הרביעי של השיעים, וזה בעצם התחלת הפילוג של השיעה. והסיפור הזה, קופה, כל הסיפור הזה היה קרוב, הקרב הזה היה קרוב מאוד לקרבלה, שעד היום בקרבלה מתנהל אולי החג השיעי הדרמטי ביותר, האשורה, היום העשירי לזכר 10 ימי הקרב, שבה במהלכו השיעים מכים את עצמם בזרדים או בשוטים עד זוב דם. זה דברים איומים ונוראים, ובעצם מאותו רגע השיעה נהפכת לתנועה דתית, לא סתם למאבקי החלפת השלטון של צאצאי מוחמד. לפי התפיסה השיעית, חוסיין גם בעצם בחר למות, הוא יכול היה להתחמק מהקרב הזה, הוא העדיף למות מות גיבורים כביטוי לאהבת האסלאם ואהבתו לאללה. עד היום זכרו של חוסיין ועלי כמובן הוא הזיכרון החשוב ביותר בעולם השיעי, וכמו שאמרתי מציינים את יום הרצח בחגיגות האלה שהשורה. עכשיו, לפי המסורת צריך היה לקבור את חוסיין, וקברו את הגופה שלו בקרבלה, במסגד שקיים עד היום, ושם מתקיימים הטקסים של האשורה, אבל את הראש העבירו למסגד הגדול בדמשק. ואז לשיעים בעצם נוצרו 2 מקומות עלייה לרגל, אחד בדמשק ואחד בקרבלה. בשנת 750 בית עבאס הדיח בעצם את שושלת בית אומיה,
ואז החשיבות של דמשק ירדה, החשיבות של בגדד עלתה, והשליטים של בית עבאס החליטו שמקום עלייה לרגל בדמשק לא משרת את המטרות שלהם, והם החליטו שצריך להיפטר מהמקום הקדוש הזה במסגד הגדול של דמשק, צריך להיפטר מהראש של חוסיין. אפשר לזרוק אותו לפח. מה עושים איתו? שולחים אותו למקום הכי רחוק והכי נידח והכי שכוח אל באימפריה העבאסית. נחשו איפה? אשקלון. שולחים את הראש של חוסיין לאשקלון וקוברים אותו פה במקום הזה. אתם יכולים לא להאמין, אם תחפשו לא תמצאו. למה לא תמצאו? לא, זה לא שלא היה, זה לא קבר בלוף, זה מקום ציון. בקיצור, קוברים אותו על הגבעה שמחוץ לעיר, בשולי העיר. במאה העשירית עולים לשלטון בעולם המוסלמי השושלת הפאטימית, שהם יושבים שהמרכז שלהם הם בקהיר, והם שולטים בארץ ישראל. ואז במאה ה-11 מתגלה לשליט הפאטימי מוסטנסיר, יש לו איזה חלום, איזו התגלות, שבעצם אומרים לו צריך להציל את ראשו של חוסיין שתקוע בחור הזה באשקלון, ואז הוא שולח איזה מצביא פאטימי, מגיע לאשקלון, מחטט פה בגבעה, מוצא את ראשו של חוסיין עדיין שותת דם, 300 שנה אחרי שהוא מת. למה אתם צוחקים? עדיין שותת דם, מוציא אותו, לוקח אותו לקהיר, ומי שמכם היה בקהיר ומכיר את קהיר, מסגד שייח חוסיין בקהיר, זה המסגד הכי גדול והכי חשוב בקהיר, זה המסגד של קהיר. אז קוברים אותו בשייח חוסיין. ואיזה יופי, מה יש לנו כאן? יש לנו מקום שבעצם אין בו כבר קבר מי יודע מה, אבל בינתיים הדברים, אנחנו מגיעים כבר למאה ה-12, הצלבנים כובשים את המקום, והמוסלמים שעוזבים את אשקלון לוקחים את כל מה שהיה פה, חוץ מהראש, כל מיני דברים, הראש כבר היה בקהיר, לוקחים את כל, אני לא יודעת מה, חפצי הקודש שלהם, ומעבירים אותם למסגד חוסיין בקהיר. יפה מאוד. 1187, סלאח א-דין, כבר דיברנו עליו קודם, כובש את אשקלון מחדש מידי הצלבנים, ואז הוא מחליט לבנות מחדש את הערים שנהרסו בינתיים ורוצה לחדש את אשקלון. ראינו כדי שלא תיפול בידי הצלבנים, הוא הורס את העיר, אבל יש לו בעיה, יש פה מקום קדוש, יש פה מסגד מאוד מאוד מפואר. ואז הוא לוקח את המנבר, את בימת הדרשן של המסגד של משהד שייח חוסיין, כבר אין פה מקום קדוש, זאת אומרת, רק המקום, הגולגולת כבר מזמן לא פה. הוא לוקח את המנבר, אם אתם לא מאמינים, כך הוא נראה. וואו, מה, פה? שם. הוא היה פה. עכשיו לא תנחשו איפה הוא היום. מערת המכפלה. ומעביר אותו למקום קדוש לא פחות, למערת המכפלה. המנבר הזה של שייח חוסיין שהיה כאן במקום הזה עבר למקום, נמצא עד היום במערת המכפלה. אנחנו לא יכולים כל כך להיכנס, אבל אם היינו יכולים היינו מוצאים. אז בסך הכל, אז עכשיו מה נשאר לנו פה? נשאר לנו מקום שלא נשאר בו שום דבר מהקדושה, כי את כל החפצים ואת כל מה שהיה פה ואת הגולגולת ואת כל הנספחים, כל זה עבר לקהיר. המסגד עצמו, המבנה, חלק מהמבנה המנבר שלו עבר למערת המכפלה, ובכל זאת המקום משמר את קדושתו. עכשיו, מי ממשיך להאמין בו? אז נכון שבגדול שיעים, אבל לא סתם שיעים, אלא שיעים שהם צאצאים של השושלת הפאטימית. עכשיו, השושלת הפאטימית שידעה מעלות ומורדות, בסופו של דבר חלק מצאצאיה הגיעו להודו, וקיימים בהודו ככת פאטימית, שיעית, אסמאעילית, יש להם כל מיני, אגה חאן הוא פאטימי, אסמאעילי, והם ממשיכים להאמין בקדושתו של חוסיין. ורבותיי, כמו שאתם רואים, המקום הזה מטופח
מישהו שימר אותו, מישהו בנה פה משהד מאוד יפה, עשוי משיש, עם שילוט מוסלמי, עם אומנות מוסלמית, כולל מגיני דוד וכולי, ומי שעשה את זה, זה בשנים האחרונות, אותם פאטימים מאוד מאוד עשירים, שעולים הנה לרגל מהודו ומפקיסטן, מדי שנה בשנה לקבר, לא, למשהד של שייח חוסיין. לא ידעתם על זה, נכון? אבל גם לא ידעתם, וזה אני צריכה תמיד לקלקל את הסיפורים, לא ידעתם שהמסגד מינוס המנבר שעבר למערת המכפלה, אבל המסגד עמד כאן. רבותיי, הוא עמד כאן עד 1950. ב-1950, אני מזכירה לכם, מלחמת העצמאות הייתה ב-48. ב-1950 היו באשקלון, קודם סיפר על זה שלמה, היו כ3,000 ערבים שהתגוררו בשכונה, במג'דל, על יד 20,000 עולים חדשים שפחות או יותר התגוררו כאן, והתחילו להגיע, והיו עולים הנה לרגל. מוסלמים לאו דווקא שיעים, בכלל מוסלמים היו עולים הנה לרגל, וכמו שאנחנו יודעים, זה לא היה בדיוק חביב על השלטונות. מסתבר שעשו, מרון בן בניסטי בזמנו עשה מחקר ואמר שכ160 מסגדים שהיו בכפרים ערבים נהרסו אחרי המלחמה, לא בזמן המלחמה. את הסיפור של הרס המסגד הזה, הסיפור הזה מתועד, והוא מתועד היטב ובצורה מאוד מעניינת. מי שהיה אז אחד מהארכיאולוגים הבכירים של רשות העתיקות היה פרופסור שמואל יבין, שהיה גם, הוא היה חבר של סבא שלי, אבל חוץ מזה הוא היה גם ארכיאולוג עוד בתקופת המנדט, והוא ב-1950, הוא לא היה פוליטי, הוא היה ארכיאולוג. ב-1950 הוא גילה שהרסו כאן את המסגד, והוא שלח מכתב נודניקי למפקדים של הצבא, וכותב כך: הגיעה אליי ידיעה כי לפני זמן קצר פוצץ הצבא את הבניין הגדול בשטח חורבות אשקלון, הנודע בשם מקאם הנבי חוסיין, שהוא בניין קדוש לעדה המוסלמית. את זה הוא כותב ב-24 ביולי 1950 אל ראש המחלקה לתפקידים מיוחדים במשרד הביטחון, סגן אלוף יעקב פת, עם העתק לרמטכ"ל דאז יגאל ידין. אני מזכירה לכם, בכיר הארכיאולוגים של מדינת ישראל, ובן של סוקניק שהיה חבר טוב של יבין גם כן. בקיצור, הוא אומר כך: הבניין הזה עדיין עמד על תילו בשעת ביקורי האחרון במקום ב10 ביוני. כלומר, שלטונות הצבא לא מצאו כל סיבה להריסתו למין ימי הכיבוש ועד אמצע 1950. קשה לי לחשוב כי המקום פוצץ בזיקה אל עניין המסתננים, שכן מסתננים לא פסקו לחדור לסביבה במשך כל הזמן הזה. והפיצוץ דרך אגב היה מוצלח מאוד, מהמבנה העתיק והקדוש הזה לא נותרה אפילו אבן. התלונה הייתה של יבין, והוא כתב על עוד מבנים מקודשים שפוצצו בשנות ה-50, זאת אומרת הרבה אחרי המלחמה, לא בלהט הקרבות, והוא התחיל והוא ביקש לדבר עם המפקחים על השטחים והבניינים ולהיוועץ איתם כדי לחפש דרכים להימנע מפעולות הרס. ואותו דבר כמובן זה לא קרה, ונודע לו שנהרס גם המסגד בכפר הנטוש אשדוד וכו' וכו'. מסתבר בארכיון צה"ל כל התכתובת הזאת קיימת. פת העביר את המכתב ליגאל ידין, ויגאל ידין, לימים הארכיאולוג מספר 1 בישראל, אני מצטטת, וקולגה של יבין, לא ממש התרגש, ובתחתית מכתבו של פת כתב בכתב יד: אשר קבלת המכתב ותודיע שהעניין בטיפול. וזה הסיפור הזה, כתב לו ידין, והוא כותב: בתלונה של יבין אין שום חדש, הסיפור ידוע ומוכר, וזה עובר מכאן למי שהיה מפקד האזור, שזה היה משה דיין, שעוד לא היה בכזה חשוב באותם הימים, וגם לדיין, תחת הכותרת הריסת מקום קדוש, אומר דיין: הנני מבקש לענות על מכתב זה בעל פה לרמטכ"ל. הפיצוץ נעשה על ידי מחוז השפלה ולפי הוראותיי, ומסרתי הסברות, הפעולה נעשתה לפי הערותיי. התשובה הזאת הייתה מביכה, ומי שהיה ראש מחלקת המבצעים במטכ"ל ביקש להסביר ליבין איך עשו.
והוא אומר לו, הייתה כאן טעות, ויש להניח שלא תקרה שוב. אל תדאגו, זה קרה הרבה פעמים. אני לא אלאה אתכם, מי שרוצה לקרוא, זה מופיע ברמה, ומסתבר שארכיאולוג צעיר שאני למדתי איתו בשם רז קלטר, כתב ספר, אמנם באנגלית, שמשם זה מצוטט, על העשור הראשון של הארכיאולוגיה של מדינת ישראל. ובין השאר הוא עוסק שם בכל העניין הזה של הרס אתרים מקודשים ועתיקים, שנעשה די בזדון ודי במכוון. אז זה הסיפור של הטליבן לא היו ראשונים. בבקשה? הטליבן לא היו ראשונים שחזרו. לא, אנחנו ממש בסדר. אז מסתבר שהרס זה נגרם רק בחלקו הקטן, והוא מדבר על כל המקומות, בחלקו הקטן מאוד בסערת הקרבות, רובו ככולו נעשה מאוחר יותר, משום ששרידי העבר הערבי הפריעו לנוף החדש והזכירו עובדות שכולם רצו לשכוח. וזה מצטטים, החורבות מכפרים ערביים ושכונות ערביות וגושי בניינים העומדים שוממים מאז 48 מעוררים אסוציאציות קשות הגורמות נזק מדיני ניכר. וזה כותב מנהל מחלקת ההסברה של משרד החוץ ב-1957. אז רבותיי, תסכימו איתי, סיפור עם השלכות, מעניין, ומקום עלייה לרגל השיעים.